היום יום שלישי, כ"ה בשבט, 5 בפברואר 2013. אני, תמי כץ, מראיינת מטעם יד ושם את מר מאיר רוך, יליד חרקוב, רוסיה, 1919. מר רוך יספר לנו על ילדותו בלומז'ה, פולין, על הכיבוש הגרמני ב-1939 וקורותיו בוורשה ובליטה ומקומות נוספים תחת השלטון הסובייטי ועד לעלייתו לארץ ישראל ב-1941. בוקר טוב, מאיר. בוקר טוב, תמי. מאיר, איפה ומתי נולדת? איפה? ומתי נולדת? כן, אני נולדתי בעיר חרקוב, שזה ברוסיה, וב-1919. ועד אז איזה שנה היית בחרקוב? עד איזה גיל? שנה וארבעה חודשים. בגיל שנה? וארבעה חודשים. עברתם ל? כן, עברנו לפולניה, שהייתה אז קיבלה עצמאות, וגרנו בעיר לומז'ה. נתחיל, אולי הייתי רוצה לשמוע בהרחבה על בית אבא, על המשפחה שלכם. כן. נתחיל אולי עם המשפחה של אבא. קודם כל, מה היה השם של אבא שלך? יהושע. והוא, קצת תספר לנו עליו, איפה הוא נולד? בסדר. כן, אבא שלי נולד בליטה, בעיירה שקוראים לזה רקישוק. כן, והוא קיבל חינוך מסורתי, כמובן, וכפי שסיפרו לנו בני דורו וכולו, הוא הצטיין מאוד בלימודים. את הסבא וסבתא. הסבא, האבא שלו, הוא היה איש פשוט מאוד. איך קראו לו, אתה יודע? מיכה. מיכה. ואתה הכרת את הסבא? לא. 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 אז הסבא קראו מיכה, אבל הסבתא, אתה יודע? סבתא פרל. פרל, כן. ולא הכרת אותם. לא, לא. והוא נולד בליטה. אני לא יכולתי להכיר אותם מדי שאני עזבתי את רקיש... את חרקוב. את חרקוב, שהייתי... תינוק. בן שעת תינוק. כן, אבל חשבתי שאולי גם הם עזבו. כן. אז רגע, ספר לנו קצת על אותו, על אבא, אתה אומר ש... כן. הסבא שלי, מיכה, הוא היה יהודי... כך סיפרו לי, כך יש לה רושם, שהיה נודד ממקום למקום למכור את סחורתו, את מרכולתו. היה יהודי פשוט, פשוט מאוד. ואבא שלי הלך לחדר. כשהלך לחדר, אז כנראה שהמלמד הצביע עליו שהוא בעל כישרון, והוא לומד בהתמדה. ‫שמלו לאבא שלי 13 בר מצווה, ‫אז האבא שלו אמר לו, ‫עכשיו הוא אומר לו, ‫אתה צריך להחליט מה שאתה רוצה. ‫אתה רוצה מקצוע, ‫או שאתה רוצה לעשות משהו אחר, ‫תגיד לי, ואני אשתדל לעזור לך. ‫אם אתה רוצה להיות רוכל כמוני, ‫אני אקח אותך וזה. ‫אז אבא, זה מה שאבא סיפר לי. ‫אז הוא אומר, אז אני בכיתי, ‫פרצתי בבכי. ‫איך, איזה דברים הוא מציע לי? ‫אני רוצה ללמוד. ‫רוצה ללמוד, הוא למד. ‫טוב, עד שהוא הגיע לגיל 14 או 15, ‫אני לא יודע במדויק, ‫הוא נסע לישיבת סלובודקה. ‫בישיבת סלובודקה הוא למד, ‫ושם הצטיין מאוד בלימודים. ‫אני לא יודע אם אני צריך להעריך את ה... ‫רק בכמה מילים. ‫כן. ‫שהסבא בסלובודקה, זה הידוע, ‫הוא קרב אותו מאוד מאוד, ו... ‫כשזה הגיע לענייני שידוכין, ‫אז הוא שידך אותו לאמא שלי, ‫הסיפור שלה, אני אספר אחר כך. Okay. ‫עכשיו, הסבא מיכה. ‫כן. ‫בנדודים האלה שלו, ‫הוא הגיע לחרקוב?
או שהם לא היו? לא, הם לא היו בכלל. אז רק אבא אחר כך הגיע לחרקוב. כן, כן. אז באיזה נסיבות אבא הגיע לחרקוב? שאבא הגיע לחרקוב, שאלה טובה מאוד, מפני שאנחנו, זאת אומרת, אני לא נולדתי, אבל המשפחה שלי הם גרו בלומז'ה. אבל בכדי לספר את זה על לומז'ה, אז אני מוכרח קצת להרחיב את הדיבור על ה... כפי שאני אמרתי קודם, אבא הצטיין מאוד מאוד בלימודים. אז באותן השנים, גם היום זה כאילו במודה, זה רגילים, שמשטחים שידוחים. אז ראשי ישיבות שיש להם בנות, נגיד, אז מחפשים חתנים שיהיו ממשיכי דרכם ושיהיו ראויים לכך. אז הוא שידך אותו עם האמא שלי. אמא שלי היא הייתה בת של ראש ישיבת לומז'ה, שאז בזמנו הייתה ישיבה מפוארת מאוד. אז בוא תאמר בבקשה את השם של אמא שלי. ישיבת לומז'ה. לא, אני אומרת, בוא תאמר את השם של אמא. אסתר. אסתר לבית? בית שולביץ'. שולביץ'? שולביץ'. זאת אומרת, אמא גם נולדה בלומז'ה? בבקשה, אמא נולדה בלומז'ה, כן. אמא נולדה בלומז'ה. ואז הוא התחתן עם אמא, והסבא הכניס אותה להנהלת הישיבה, ומינה אותו בתור ממשיך דרכו, okay, בתור היורש שלו. אז אולי כמה מילים על הסבא וסבתא, ההורים של אימא. כן. איך קראו לסבא, איך קראו לסבתא? כן, כן. כמה מילים. כן. לסבא קראו אליעזר. כן. לסבתא קראו חיה. אותם הכרת. את הסבא, סבתא חיה, היא נפטרה לפני שאני נולדתי. אבל הסבא אליעזר, אז יש לי ספק אם אני באמת זוכר אותו, או שמסיפורים. אז הוא עמד בראש ישיבת לומז'ה. כן. הוא בעצם השיא את אבא לביתו, ואבא, הוא הכניס אותו להנהלה, כן. וראה בו כממשיך. כן, נכון. ואבא הפך להיות יושב? ואבא הפך להיות ראש ישיבת לומז'ה. את הצילומים את ראית, את זה גם כמהסבא. כן. כן. טוב. אגב, הם היו קשורים מצד שתי המשפחות באיזושהי חצר חסידית? לא, כלל וכלל לא. אנחנו שייכים לפלג המתנגדים. אלא מה? רק דבר אחד. האבא שלי הוא ממשפחה של חב"ד. אז הוא היה מאוד מאוד מכבד את הרבי, בכמה הזדמנויות הם נפגשו, אבל הוא לא היה חסיד לובביץ'. רק המשפחה, האבא שלו, היה, כפי שאמרתי, יהודי פשוט, אבל חסיד חב"ד. הסבא היה חסיד חב"ד. כן. סבא מיכה. סבא מיכה. אבל המשפחה כולה, בגדול, כולנו אנחנו מתנגדים. אז ההורים התחתנו בשידוך בלומז'ה. כן. וכמה ילדים נולדו? שלושה. בוא תאמר, אתה הצעיר. אני הכי צעיר. אז בוא תאמר את שמות של האחים. חיה. הבחורה הייתה חיה. חיה, פנימה. בשם הסבתא. כן. פרל. כן. ואני... שתי בנות ובן. כן, אני הכי צעיר. כן, המוזינק. אוקיי, עכשיו, אז ההורים חיו בלומז'ה, ובנסיבות מסוימות עברו לחרקוב, כי אתה נולדת בחרקוב. לא, בנסיבות לא מסוימות. הייתה מלחמת העולם הראשונה, והחזית התקרבה. אנחנו היינו, לומז'ה זה עיר... מאוד קרובה, קרובה לחזית הגרמנים ממזרח פרוסיה, והחזית התקרבה, והייתה סכנה, כולם ברחו, אז הם ברחו... אז הם ברחו במלחמת העולם הראשונה לחרקוב. נכון. אבא לא היה בשום שלב לא גויס לצבא? צבא? כן. יהודים גויסו, אתה יודע, לצבא הפולני, לצבא הרוסי. כן, אבל אצלנו, אז, באותה תקופה, אבא היה... ראש ישיבה, זה היה פתוח,
והבנות לא הלכו לצבא. אז היו בחרקוב כל תקופת המלחמה? כן. מלחמת העולם הראשונה? כן. ואז אחרי שהסתיימה המלחמה... אחרי שהסתיימה המלחמה, הם חזרו לרקישוק, מה שאמרת, איפה שהצבא מיכה גר. היו שם תקופה קצרה מאוד, בערך איזה 4 חודשים, ומשם המשיכו, חזרו ללומז'ה. ואבא חזר גם להיות ראש הישיבה? כן, כן, בדיוק. אז שנות ילדותך היו בלומז'ה. כן, אנחנו עוד לא דיברנו על זה, אבל שאני הגעתי ללומז'ה, אז הייתי תינוק. כן, אז בואו ניקח את זה מפה עכשיו. אתה גדל בלומז'ה. כן. אני הייתי רוצה, אם אתה זוכר את הבית שבו גדלת בלומז'ה, פיזית, קודם כל איפה זה היה, איך זה נראה, וגם קצת כמה מילים על העיר עצמה מהזיכרונות שלך, כילד. כן, כן. נתחיל אולי מהבית, פיזית, איפה גרת? אנחנו גרנו בלומז'ה בדירה שכורה. ברחוב סנטורסקה 30. מרכז העיר? כן, זה במרכז העיר. העיר בעצמה, בכל מקום כמעט היה מרכז. זה לא היה מיוחד. ואנחנו גרנו, כפי שאני אמרתי, בדירה הזו, לא רחוק מהישיבה, שזה יהיה לאבא נוח לבוא. איך נראית הדירה הזאת? אתה זוכר אותה? כן, כמובן, אני הייתי שם לפני כמה שנים. אבל מהזיכרונות מהילדות. כן, כן, דירה מאוד נחמדה בקומה ראשונה, והיו... גדולה? דירה מרווחת? לא, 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 לא מרווחת, לא מרווחת, כלל וכלל. אבל לא היו לנו אמצעים, פשוט מאוד, לשאות לעצמנו. עד שבשנת 1930, התחלה, בינואר, אני זוכר, זה 30. אנחנו החלפנו את הדירה במקום אחר, דירה יותר מרווחת, בלי שאבא שלי היה חולה. אז רגע, אנחנו נגיע ל-1930. כן. בוא נשאר עוד בעשר כן, שנים בסדר. הראשונות של ילדותך. בסדר. הדירה הראשונה הזאת, בתקופה הזאת, היה כבר חשמל? היו מים זורים? כן. יש מקומות שלא רק, היה. רק זה לא היה. מים? לא, לא. מים, כמובן שלא לא מים מהברז, היה צריך... הייתה משאבה. כן, שואב מים, כן. היה מביא ב... בדליים? בדליים. כן. וזה... אבל חשמל אתה אומר שהיה? לא, חשמל זה היה. כן. ‫חשמל זה היה טלפונים גם, ‫כי לנו לא היה טלפון, אבל... Okay. ‫ואלו שיכולים לשאות לעצמם, ‫היה להם כבר. Okay. ‫אבל זה גם כי לא היה. ‫-כן, okay, רק רגע. ‫אוקיי, okay, אז אתה מתאר את לומז'ה ‫של שנות ה-20 בעצם. ‫נכון. ‫אז מה אתה זוכר מהעיר עצמה? ‫איך נראתה העיר? ‫בבקשה? ‫אני אומר, מה אתה זוכר מהעיר עצמה? ‫איך היא נראתה? זאת עיר באזור של הרים, יערות? ‫כן, נכון. ‫פיזית. זה היה הרים, כן. ‫אבל רגע אחד, אני לא גמרתי את המשפט מקודם, ‫שמה שלא היה, קנליזציה לא הייתה. זאת אומרת, אז, ביוב. ‫ביוב, נכון. ‫את הביוב הזה, בשנת 1939, ‫אז... התחילו לעשות את הביוב, זאת אומרת, הם חפרו כבר בבורות וכו' וכו'. שאנחנו השתמשנו בזה בזמן מלחמה בתור... אז נגיע לזה. כן. אתה תספר לנו כן. על זה, זה 39. לא, אני אומר, דרך אגב, כן. היה ביוב. כן, בתעלות ביוב. כן, תעלות ביוב. כן. התחילו לעשות את זה ב-1939. אוקיי, זה כבר המלחמה כמעט. כן. אז בואו נחזור רגע לשנות כן, ה-20. כן, בבקשה. ואני שואלת אם אתה יכול לתת לנו כן, את העיר, של העיר עצמה. העיר היה מאוד מאוד פיקטורסק. כן, ציורית. ציורית. כן. זה, וככה בכל מיני כתבי עת שאני קראתי בקשר... אבל מהזיכרונות שלך, מה אתה זוכר? ‫כן, לא, בדי ששאלתי מה זה אני אומר. ‫אני זוכר שזאת הייתה עיר ‫מאוד מאוד
נו, איך אומרים את זה? שקיטה ונינוחה. אנחנו שמענו על מקומות אחרים, אפילו בקרבת מקום, קיצוניות בקשר לדת, בקשר לכל מיני דברים. אבל לא בלומז'ה, בלומז'ה חיו בשלום. פארקים, נהר, היו שם... בבקשה? היה שם פארקים. כן, כן, היה פארק נרודני, היו פארקים, וזה היה טיילת, וזה היה מקום יפה מאוד. נחזור רגע לבית שלכם. כן. אבא עומד בראש הישיבה. כן. אתה אומר ש... הפרנסה הייתה מצויה, אבל לא בשפע. בהחלט. זה הקהילה החזיקה, מי החזיק בעצם את אותה ישיבה? לא דווקא הקהילה, לא רק הקהילה. באותם הימים, שוב אותו דבר, היום יש הרבה ישיבות וכו', אבל באותם הימים היה להם שדר, זה ראשי תיבות שלוחי דרבנן. נכון. שהיו נוסעים בעולם. ואוספים תרומות. כן, ואוספים תרומות, וישיבת לומז'ה הייתה ישיבה מפוארת מאוד, ומזה היא התקיימה. אבל הקהילה לא... אולי תרמה פה ושם באיזה דרכים, אבל בעצם לא היה גורם פיננסי. אבל אתה אומר שהמצב הכלכלי שלכם לא היה מזהיר. עם הכל, עם הכל, זה... זה היה מצב, לפי המושגים שלנו, מאוד מאוד לא טוב. לפי המושגים שלנו היום. אבל אז, אז היה... היית אומר אבל שסבלתם ממחסור? לא. לא עד כדי כך? לא, לא עד כדי כך. אני זוכר שהייתי ילד והייתי צריך לקנות מחברות מבית ספר. אז אמא אמרה לי, אין לי כסף. ואמא הייתה בבית. כן. אוקיי. אז הייתי רוצה קצת לשמוע על הווי החיים בבית. משפחה יהודית דתית. כן. אפשר לומר אורתודוקסית? כן. מן הסתם... אבל לא קיצונית. אוקיי. מן הסתם, כמובן, בית כשר וכולי. הייתי קצת רוצה מהזיכרונות שלך על הווי החיים היהודי בבית בשנים המוקדמות. כן. איך היה שישי שבת? ואחר כך נדבר על החגים. בוא נתחיל עם שישי שבת. הזיכרונות שלך משישי שבת. משישי שבת, בסדר. אבא שלי היה הולך בכל יום שישי למקווה שקוראים לזה. שהייתי ילד, אז פעם הוא לקח אותי, ובפעם השנייה לא רציתי ללכת. היה לי, ששם היו כולם מבוגרים. אז זה היה ביום השישי. היה גם כן גוזזת ציפורניים, זה היה גם כן עבודה של יום שישי. השבת כמובן... רגע, אז ביום שישי אבא הולך לבית הכנסת? בישיבה, לא הלכנו לבית כנסת, הישיבה... זה היה בישיבה, אתה הולך עם אבא? כן. כילד קטן? כן, כילד קטן. הבנות בבית? בבקשה? אנשים בבית? אנשים לא הלכו. עכשיו, אמא. אצלכם היו אופים את החלות בבית או היו קונים? את החלות היו קונים. היו קונים. מה לגבי המאכלים המסורתיים גם אמא הייתה מכינה? כן, כמובן. מה, הטצ'ונט? דפיש, נצ'ט, הטצ'ונט היו מביאים למאפייה. מאפייה. אמא הייתה שמה זה עיתונים. כן. כן, וקושרת עם... עם ה... מספר? זה, נו, עם חבל. חבל, כן. חבל דק כזה. וביום שישי, וביום שבת, הייתה שולחת את האחות הגדולה להביא את הצ'ונט. ונחזור ליום שישי. אז הייתם הולכים לישיבה, בערב. אבא היה חוזר, הדלקת נרות, קידוש. כמובן. וסעודת ליל שבת. סעודת ליל שבת. היו אורחים? או, סעודת ליל שבת זה היה נהוג. אורח. שהיו אורח, זה היה אורח, אבל מלבד זה, אז כל יום שבת היה בחור אחר מהישיבה מוזמנים. רק בשבת או גם בצהריים, מה שהיו קוראים ימים? כל השבת. כן, אבל גם במשך השבוע? לא. הם היו הרי אוכלים אצל משפחות? במשך השבוע, במשך השבוע זה היה מטבח. כן. בישיבה? מטבח בישיבה. לא היו אוכלים אצל משפחות? לא, היה קרוב לישיבה, מטבח גדול מאוד, והיו אוכלים בשלוש משמרות. הבנתי. כי היו הרי ישיבות, בחורי ישיבות שהיו אוכלים... ימים. ימים, בדיוק, לפי... לא אצלכם. אנחנו עלינו כבר מדרגה. מדרגה.
אבל יום שישי היה בבית. כן. והיו זמירות אצלכם? רק, לא במיוחד. לא במיוחד, אבל היה דברים סטנדרטיים כאלה שאני זוכר שהיו שרים, אבל זה לא היה, איך אומרים את זה, אייטם מובלט. ובשבת, מה הייתם עושים? בשבת זה היה פחות או יותר אותו דבר. היינו הולכים לתפילה וחוזרים ועושים קידוש. בלבד ההבדל הזה, שזה שהיה בליל שבת, לא היה אוכל בשבת, רק בליל שבת. ובשבת כבר היה מישהו אחר. מפני שהיו בערך בישיבה בתקופה הזוהרת הזו למדו בערך 500 בחורים. אז התור היה מאוד ארוך, ארוך, ארוך מאוד, אז היינו מחלקים את זה, שזה יהיה בערב זה וזה. אז בואו גם ספר קצת איך היו החגים מהזיכרונות שלך. נתחיל אולי בפסח. בסדר. כולל ההכנות והתכונה לקראת החג. בוא ספר מהזיכרונות שלך כילד. שהחגים, אם להתחיל בפסח, אז היה חגיגים מאוד. לסדר היו... אולי עוד לפני הסדר יש לך זיכרונות? לא, אוקיי, את צודקת, את צודקת. היה בערך חודש ימים לפני, בעצם היו צריכים לאפות את המצות, ואני לא רוצה להיכנס לנישה של הלכה, אבל יש דבר כזה שקוראים מים שלנו. את נתקלת בזה, אז את יודעת את זה. אבל ספר אתה, מבחינתך. לא, לא, שצריכים עוד מים ששמרו על זה, שלא יהיה שום דבר של חימוץ וכו' וכו'. אז קראו לזה מים שלנו. מים שלנו, אז בערך שבועיים או משהו כזה. אז היינו הולכים לנהר, בלום שהיה נהר נרב, לשוב את המים ולהביא את זה לחדר, ‫ומכסים את זה עם איזה ככה, ‫נגיד, סמיכה או משהו כזה, ‫ומביאים את המים האלו ביום אפייה, ‫מביאים את זה לחדר איפה שהיו נשים. ‫נשים היו... ‫-עופות, לשות. ‫לשות את זה. ‫זאת אומרת, זה לא היה במאפייה? ‫לא היו עושים את זה במאפייה? ‫לא, לא, לא, במאפייה. ‫אבל היו מביאים את המים למאפייה, ‫ושם האנשים היו לא שות. ‫זאת אומרת, היו עושים את המצות ‫באופן ידני. ‫רק בידני. ‫ידני הכול. ‫כמובן, זה היה דבלגרגז, ‫ובחורים היו עוזרים באפייה. ‫הבחורים עוזרים באפייה, ‫היו מביאים את המים, ‫היו מנקים את הכלים ממה שהיו, ‫היו לעשות את החורים. ‫ואתה כילד היית הולך לראות? ‫-או-הו, אני הייתי בחכה לזה ‫כבר חודשים. ‫אימא גם עזרה בזה? ‫בבקשה? ‫אימא והאחיות שלך גם היו עזרות? ‫לא, לא. ‫אבל היית הולך לראות? ‫לא, לא. ‫זה היה רק אני ואבא, ‫ואבא גם כן היה בא, ‫עוזר? ‫-עוזר, מצווה גדולה. ‫וככה היו עושים את ה... ‫ואחר כך, שעשו את המצות, ‫ארזו את זה בקרטונים, ‫והיה כמה שעות לפני סגירת ‫האפייה של המצות, ‫היו אופים מצה שמורה. ‫מצה שמורה, זה היה במיוחד, ‫הניקוי וכו' וכו'. ‫כשהיו גומרים את הכול, ‫היו מביאים את זה לאיזה חדר ‫שהיה בישיבה לדברים מיוחדים, ‫היו שמים את המצות שם בחדר הזה, ‫והיו שותים לחיים וזה... ‫מבצע שלם. ‫-יאה. ‫בוא ספר קצת על ההכנות בבית לפסח, ‫או שאת הסדר הייתם עושים בישיבה. ‫לא. ‫בבית? ‫-לא. ‫הסדר אנחנו היינו עושים בבית. ‫אז בוא תראה את ההכנות לפני. ‫-ו... ‫טוב, כמובן היו מנקים את הניקוי. ‫לא היה לאמא עזרה בבית? ‫לחגים לפעמים היה ולפעמים לא היה. ‫זה לא היה באופן קבוע. ‫של גויה או מישהו יהודי?
בדרך כלל, בדרך כלל, זה היה לא יהודי. כדי שיהודים לא יסתדרו בזה, לפעמים. אבל לנו הייתה בחורה יהודייה. שעזרה. כן, כן. אז היו הניקיונות לפני, הניקיונות לפני הפסח. כן. אז היו שם מביאים עוד אחת. היא הקבועה הייתה, רייזל היה השם שלה, ולבשר, בכדי לנקות, אז הביאו עוד אחת. והיו מחליפים כמובן את הכלים. כן, כל הדברים האלה. אמא הייתה מאוד מקפידה, לא רק מבחינה קשרות, אבל מאוד מקפידה לניקיון. ‫ואנחנו הגענו לליל הסדר, ‫היה לנו אורחים. ‫היה לנו אורחים מעניין, ‫שזה היה קבוע. ‫זו הייתה כבר חזקה, ‫שזה וזה אצלנו בסדר, ‫מהישיבה כמו מהבחורים. ‫זה היה לנו שניים, שלושה בחורים, ‫תמיד, אחד היה בשם ישראל זמרובר. עד היום, עד היום, והיום עכשיו לקראת פסח, אם ירצה השם שנחיה, יהיה אותו דבר. שרים את השירים שהבחורים האלו הנהיגו לשיר. זאת איזה נוסח מיוחד? כן, תשאלי את מימי. מעניין, תשאלי אותה. מה למשל, איזה שיר? תשאלי את מימי, מה המנגינה שפה להם ולא ידבר? אז אולי תשאיר לנו שורה. מה? אולי תשאיר לנו שורה. אני? כן, אתה יכול לשאיר. נכון מאוד, למה? מפני שזה, מפני שזה שיר, כמובן שזה כתוב בעברית, אלא זה בהלל, אבל הוא תרגם את זה ליידיש. הוא אומר, פה להם ולא ידברו, עמוי לא אומזיין, כן אני שרדן, אוכן וייסצוזי, אשטומן גוט אומזי. וכך הלאה והלאה, רגליים. את לא רוצה שאני אשאיר את הכל? אבל זאת המנגינה. תשאלי את הנכדים שלי, בליל הסדר, תגיד לי, מה אומרים שפה להם? אז הם שירו את זה ביידיש, בדיוק, שהיה לפני, אני יודע, לפני. בנוסח שהייתם שרים בבית. כן. אותם אורחים שהיו אצלכם, שהזכרת אחד מהם, ישראל. כן, זמרו. הוא שרד? הם שרדו את ה... כן. זה ישראל זמרו וזה... ‫זמברובה מפני שהוא היה מהעיירה זמברובה. Okay. ‫אבל השם שלו, המשפחה, ‫היה רבינוביץ'. ‫הוא נשאר בחיים ברוסיה. Okay. ‫התחתן, okay. וכשאני חיפשתי כעת את הצילומים, okay. ‫אז ראיתי צילום okay. שלו ואשתו ‫ושתי okay. בנות הומות. ‫אבל אתה אומר שהיו נוסחים מיוחדים ‫לשירים אצלכם בלבד. ‫כן, זה אילו. ‫ואתה היית הקטן. זה, כן. ‫-כן, אבל זה מה okay. שאני שרתי okay. עכשיו, ‫זה חלק מה... Okay. ‫היית שר את הקושיות? ‫-כמובן, הייתי שר, על הכיסא הייתי עומד. ‫באפיקומן? ‫-באפיקומן גונבים ו... ‫היו אצלכם שני סדרים, נכון? ‫כן. ‫נהוג בחו"ל. ‫כן, אבל הסדר הדומיננטי היה הראשון. ‫בסדר השני כבר היו קצת עייפים. ‫אז חגים אחרים, זיכרונות, ראש השנה. ‫-כן, בהחלט, בהחלט. ‫בוא ספר, ראש השנה, בהחלט, יום כיפור. ‫-בהחלט, בהחלט. ‫בראש השנה, מה שהדבר הפיקנטי ‫שאני זוכר בקשר לישיבה, ‫בדרך כלל הישיבה הייתה מלאה והייתה הבניין הכי גדול בישיבות בעולם, הכי גדול. גם כן מספר תלמידים, היה בערך 500 תלמיד. כולם גרו שם? בסביבה, כן. גרו בסביבה. בסביבה לא היו מגורים? היו מגורים לגיל מסוים, מגיל מסוים. עד גיל מסוים זה היו בעיר, היו סוחרים. סוחרים, חדרים. חדרים.
אבל זה היה בשטח של הישיבה, היו בניינים שהיו שייכים לישיבה, אז שם היו מגיל מסוים. בימים נוראים, בימים נוראים, אז כל בני הישיבה היו נשארים בישיבה, לא היו נוסעים לראש השנה ויום כיפור, לא היו נוסעים. מתי, כמה היו חוזרים לבתיהם? זה היה בסוכות, אבל לא כולם, לא כולם. רוב התלמידים כולם נשארו בישיבה. אבל כאלו, מספר קטן נסן, אז הייתה חזקה של בני העיר, אנשים המכובדים שבאו לישיבה להתפלל. אז במקומות אלו שהבחורים שנסו, היה איזה מין 30-40 מקומות. אז אנשי העיר המכובדים, היה להם חזקה לבוא לישיבה להתפלל. כמובן שהימים נוראים, זה בעלי תפילה, היו אברכים שגדלו בישיבה, התחתנו, והיה כולל בישיבה גם כדי זה. והשיא של זאת אומרת, שכל האירועים במשך החגים זה היה בשמחת תורה. אבל בסוכות הייתה לכם סוכה בבית או בישיבה? בבית. בבית? כן. גם פה ובישיבה גם הייתה סוכה? כמובן, הייתה ישיבה. אז גם בדירה הייתה סוכה? כן, כן, בהחלט. בשמחת תורה היו מפנים את כל הספסלים. ממש מפנים, וזה היה ענק, אולם ענק. וחלק מהספסלים היו מצמידים את זה לדפנות, זה שזה יהיה מקום. ובני העיר היו באים, הייתה להם חזקה על הספסלים האלו למות. מלא מלא, קופ אוף קופ, כפי שאומרים. ראש על ראש. וראש על ראש. והיו מתחילים עם הקפות. עם הקפות, כן. זה, אני לא אשכח את זה אף פעם. כמובן, שאהבת. ‫כבר השנה זה היה ראש ישיבה, ‫וגם כן היו ראשי ישיבה קטנים, okay. ‫זאת אומרת, בשביל הכיתות הקטנות, okay. ‫והיה אברכים, ואחר כך ‫הבחורים הכי מבוגרים, ‫והיו שרים ורוקדים, ‫והאנשים היו... ‫-הצדדים. ‫היו מוכרים כף, ‫והיה נדמה לך שהייתי ילד, ‫היה נדמה לי ש... ‫העולם מתפוצץ בשמחה. ‫-כן, זה היה חג מאוד שמח. ‫כן, זה היה, אוח. ‫הילדים היו גם עם דגלים? ‫אם היו דגלים מעטמות, ‫מפני שדגלים זה ילדים. ‫כן, אני שואלת, אם הילדים... ‫-כן, כן, היו, כמובן. ‫עם הנר, עם התפוח. ‫כן, אבל זה לא היה הדומיננטי. ‫הדומיננטי היה לראות, ‫ובפרט שהם עומדים על הברכת הזו גדולה, לראות ציבור של אנשים מבוגרים, זקנים, בעיקר נחזים על יד הראש הישיבה, ושרים ורוקדים עד השמיים, ובאמצע זה שניהל את כל העסק הזה, נתן עוד למות, ועומדים, ואבא היה אומר כמה דברים, ושוב מתחילים, וזה זה היה, אני חיכיתי לזה, להקפות האלו, אוי, זה היה החלום שלי לראות את זה שוב. ‫אימא והאחיות, כן. מתי הן היו הולכות ‫לבית הכנסת? ביום, לאיזה בית כנסת הן היו? ‫אז רגע, טוב שאת שאלת. ‫בישיבה, תדמייני לך את הבית הזה ‫שאנחנו יושבים. ‫זה הכול הישיבה. ‫שמה יש חדר קטן. ‫עזרת נשים? ‫זה עזרת נשים. ‫-אז הן היו באות לשם? ‫כן. ‫לא בדיוק. הולכות לבית הכנסת? ‫לא, לא, לא. לא. ‫התפללו שם גם כי ימים נוראים. ‫אז הן באות... ‫-האימא שלי זה הייתה... ‫אז הייתה עזרת נשים. ‫-כן. ‫בישיבה. אוקיי. ‫אז סיפרת על שמחת תורה, ‫יש לך זיכרונות גם מחגים ‫כמו חנוכה ופורים?
זה לא התבטא בישיבה במיוחד. חנוכה בבית? חנוכה בבית, אנחנו היינו משחקים בקלפים. זה היה נוהג? כן, כן, הם משחקים בדרידל, ואוכלים ללביבות. אמא עשתה כל ערב של חנוכה לביבות, והיו באים בני המשפחה. וכשהיינו קטנים, היינו מקבלים כסף. חנוכה גיל. כן. ופורים? פורים זה היה סיפור של משלוח מנות. משלוח מנות, זאת הייתה בעיה אצלנו תמיד, אני זוכר. למה שאנחנו היינו מקבלים אלה, מהקרובים שהייתה לנו משפחה גם כבילום של זה. הייתה משפחה בלום, כן, דודים, כן. דודות. כן, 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 דודים ודודות וכולו. הדוד שלי גם כן היה ראש ישיבה. אבל בפורים, זו הייתה הבעיה, היו שולחים מהעיר בלבטים, היו שולחים לנו משלוח מנות. ובכל שנה אני זוכר שאמא אומרת, בואי נשאל אלו וזדר פרדוס. היא הייתה צריכה למצוא לשלוח, לא צריכים הלאה. אז לעשות חשבון, קיבלתי מזה, וזה קיבלתי מזה, ולא לטעות, לשלוח אותו, לשלוח מולה. לא להתבלבל, חס ושלום לא להחזיר. בדיוק, בדיוק. אז תמיד זה היה ההדק. אני זוכר, אני לא הייתי הממונה על זה, אבל אחותי הגדולה, שאם אתה מתאברת, אל פחנש קונטורס. דוסס פריונקים גולובק, פחנש קונטורס. ואיך היה פורים בישיבה? היו מתחפשים? פורים בישיבה זה היה לא כמו החגים האחרים. אבל היו קוראים את המגילה, והיו רוקדים, והיו שותים, היו קידוש גדול. היו שותים עד לא ידע? והיו בחורים שהיו השתקרו, אז היו לוקחים אותו, וקושרים אותו את הידיים ורגליים, וזמים אותו שם על הביטה באחת החדרים. לא היו מתחפשים? מחופשים, כמובן שהיו. גם אתה היית כילד מחופש? כן. למה, אתה זוכר? מה היו מתחפשים על זה? הייתה שריפה בעיר, זה מה שאני זוכר. כן, ואיזה, מתי? הייתה שריפה בעיר, והכבאים, יש להם כובע שזה, כן? וככה מיל, אז הייתי מחופש כזה. אתה היית כבאי. כן, לא, זה ינקל וסרגיסר, הוא היה אחד מראשי הכבאים. הלכתי אליו, הכובע דבר לי עד כאן. הוא נתן לך את הכובע שלו. כן, נתן לך את הכובע, זוכר את זה. כן, אז זה ככה החגים. כן. אני רוצה באמת לשאול, אתה כל הזמן מצטט ביידיש. השפה שדיברו בבית הייתה יידיש. רק יידיש? רק יידיש. אבל ידעו שפות נוספות? ידענו פולנית, אני ידעתי פולנית חלש מאוד הייתי בפולנית. ההורים ידעו גם רוסית, מן הסתם. אמא. מהתקופה שהייתה בחרפון? כן, אמא ידעה, דיברה רוסית. ידעו גם גרמנית? לא. אבל יידיש הייתה... יידיש ורוסית. זה היו השפות. אני רוצה עוד קצת לשאול על החיים בבית. כן. קודם כל, אתה כבן הקטן, בן הסכונים ובן אחרי שתי בנות, היית אומר שהיית הילד מפונק? כן, כן. יותר פינקוד, הגרוע. כן, כן, כן. איך הייתה האווירה בבית? הייתה גם משמעת? הייתה דיסציפלינה? היה דיסטנס עם ההורים? לא. לא. כלל וכלל לא. כן, הייתה... ההפך הוא נכון. כן, והאחיות הגדולות? ‫החיות הגדולות, הם הלכו לבית ספר. ‫אמא הייתה תמיד מקפידה, ‫בעיקר האחות הגדולה, ‫שהחברות שלה שיהיו... ‫יהודים. ‫מבתים מתאימים, ‫אני לא צריכה לדעת. ‫אנחנו לא דיברנו על החיים בעירה, בעיר. ‫אנחנו נגיע לזה, ‫אנחנו תכף נדבר על החיים בעירה. ‫אבל הייתה... ‫אבל מה שאני שואלת, בבית עצמו, ‫אתה כבן קטן, ‫היחסים עם האחיות, ‫הם היו כמו עוד אימא? ‫אני הייתי מפונק, ‫אין צל של ספק. ‫הייתה תקופה, אם אני צריך ‫להרחיב את הדיבור או כך, ‫אני לא יודע, ‫שאני הייתי חולה. ‫כילד? ‫-כילד, קיבלתי חום כנראה או משהו. ‫אני לא... זה לא שמור בזיכרוני ‫בדיוק מה שעשה לי. ‫אבל אני יודע רק שאמא הייתה ‫מביאה אותי לרופא פעם, פעמיים, שלוש, ארבע,
ושוב מודדים את החום ושוב את החום, עד שהחליטו שאני צריך לנסוע למקום, אז סנטוריום כזה, אז ללא שום בעיות, אמא לקחה אותי ונסעה איתו, והיא ישבה איתי שם. לא, לא, אני הייתי מפונק. זה יתבטא בשיחה שלנו אחר כך, אז את תראי עד כמה שאני הייתי מפונק. עכשיו, הבית עצמו, בתקופה היא, אמרת, היה חשמל, היה רדיו בבית? לא. לא היה רדיו. לשכן שלנו היה רדיו, הייתי בא אליו לשמוע. היו קוראים... לא, סליחה, לא היה רדיו, לא מפני שמסיבה דתית. כן, הבנתי. פשוט לא היה רדיו. פשוט, זה היה... וגם לא היה גרמופון או משהו כזה של מוזיקה. כן, ראינו את זה, אבל לא היה בבית. עיתונים היו קוראים? כן. ביידיש? ביידיש, כמעט ביידיש. את הלומז'ה... יידיש, יידיש טוקבלד. וספרים? ספרים, הייתה ספרייה של אבא... אבל גם ספרות חילונית, ספרות יפה? אמא הייתה קוראת את זה. מה הייתה קוראת? ביידיש? ביידיש, אני זוכר שהיא קראה אנה קרנינה. אנה קרנינה, רוסי, כן, ספרות רוסית. כן, אבל זה ביידיש. ביידיש היא קראה? כן, אני זוכר את זה. כן. וכמה ספרים ברוסית, מה שאני לא הבנתי אפילו מה זה. חיי תרבות בעיר. היה נגיד... הרצאות או... קולנוע, תיאטרון... כן, כן, אני מבין. קולנוע, היה קולנוע. הלכתם? כן, קראו לזה רדוטה. אתה זוכר? כן, עוד איך. מה ראית כילד? מה אני ראיתי כילד? טוב, אבל ונזכר שזה עשה עליי רושם עצום. כן. שכחתי את ה... סרטים מילמים? ‫בתקופה הזה, זה היו סרט... ‫-סרט אילם. ‫כן. ‫או אחר כך כבר עידן שירלי טמפל ‫ודברים כאלה. ‫שירלי טמפל, זה אני זוכר. ‫-כן. ‫כן, אבל אני זוכר את זה. ‫היה איזה סרט. ‫אז היו הולכים לקולנוע. ‫אז היו הולכים לקולנוע, אני אומרת. ‫היו הולכים לקולנוע, גם ההורים? ‫לא, ההורים, האמא, אבא. ‫-אבא חי, זה שלום, אתה אומר. ‫לא התקרב לזה. ‫אבל זה היה בסדר שאתה הלכת. כן, האמא הייתה לקחת אותי. ואחר כך שהתבגרתי, לא הייתי מכור לזה, אבל פה ושם, אז הלכתי לקולנוע. תיאטרון. היה? תיאטרון יידיש? תיאטרון לא היה. אבל מה, זה לפעמים שזה בא משהו מיוחד, איזה שחקן מפורסם שהיה בא, למשל ג'יגרן, שום אחר. כן, היו מגיעים? כן, לזה היינו הולכים. ‫אבל סתם ככה לא. ‫-כן. ‫היה מושג כזה של חופש, נופש? ‫כן. ‫-נוסעים... ‫נכון, בקיץ, כל קיץ. ‫לאן היית מושג? ‫-על יד העיר. ‫-כן. ‫היה מקום... ‫תשאלי את הנכדים שלי, ‫יגידו לך איפה זה. ‫-איך קוראים לזה? ‫קוראים לזה צ'רווני בור. ‫-צ'רווני בור? ‫-צ'רווני בור. ‫-צ'רווני בור. טוב. ‫-כן. ‫ומה, זה היה מין כפר כזה? ‫-כן, כפר ממש לא רחוק מלום, ‫שהיו נוסעים בעגלה. ‫מה זה, כמו דאצ'ה כזו? ‫היו לוקחים את הריהוט שלנו במטבח, ‫את השולחן וכיסאות ועוד כל מיני דברים, ‫כמובן עם ארגזים, עם הכלים, ‫והיו סוחרים עגלון עם עגלה, ‫והיו שמים את הכול בעגלה, ‫כולל אותנו, ‫היו שם מושבים, ‫הוא עשה שם משהו ריפוד, ‫זה יהיה בערך... ‫כמה זה היה? 18 או 20 קילומטר מלובז'ה. ‫ושם כל קיץ היינו נוסעים. ‫היו סוחרים אצל... ‫אמא הייתה נוסעת אחרי פסח לשמה, ‫לראות את הדירות ולבחור בדירה ‫ולזכור את הדירה אז מה... ‫-אז עם הילדים ואבא היה נשאר בלובז'ה? ‫אבא נשאר לשבת היה בבא. ‫הוא היה מגיע לשבת. ‫כן, ולא, אנחנו לא היינו היחידים. ‫כן, חצי העיר הייתה שם. ‫-חצי העיר הייתה באה ללום. ‫-כן, כן. ‫אבל מעבר לזה, ‫היו גם נוסעים למקומות רחוקים יותר? ‫מעבר לזה? ‫נגיד, היו נוסעים לעיר הגדולה, ‫מעבר לזה, אז אני אגיע, ‫מעבר לזה, היה להיות עם משהו קרוב, ‫קרוב היה מתחתן, ‫אז החתונה הייתה באיזה מקום, ‫אז זאת הייתה הסיבה. ‫סיבה חתונה, או
חס ושלום, ההפך. אז היינו יוצאים למקומות אחרים. אבל דברים כאלו, למשל כמו היום, שזה כל ילד תינוק יודע, שנוסעים לטיול, לא ידענו. לא ידענו, למשל, לנסוע, לא מדבר על חוץ לארץ. אבל לוורשה... לנסוע לוורשה, מפני לבלות, לא. לא היה מסוים. הייתה צריכה להיות סיבה טובה מאוד בלי לנסוע לוורשה. וכולו וכולו. אוקיי. אז בואו נדבר... המושג הזה, מה ש... שאצלנו זה כל כך כאילו מובן מאליו, לא היה, לא היה שם. בואו נשוחח עכשיו באמת על החינוך שלך, על הנושא של בית ספר וכו'. קודם כל, חדר? כן. מאיזה גיל אתה הולך? בוא ספר על הזיכרונות מהחדר. כן, כן, כן. כמובן מגיל, אני לא יודע, 3-4, אני הלכתי לחדר, זה היה אצלנו בעיר, היה תלמוד תורה, בניין עצום, גדול מאוד, ענק. ושם לא רוב ילדי הילדים, רק כל הילדים הייתי אומר. אני לא יודע אם היה בית בלומז'ה, ייתכן שכן, היו הסימילטור שאני לא יודע, שלא הלכו לכם, אבל שם זה היה. זה היה בכיתות. עשר, שגמרו את העשר כיתות האלו, הלכו למכינה. מה, עשר כיתות? עשר כיתות, מאלף בית. זאת אומרת, עד... אלף, בית, גימל, כיתה אחת. אחר כך הייתה כיתה... זאת אומרת, ממש בית ספר יהודי, תלמוד תורה. תלמוד תורה, עשר כיתות. וזה היה הפרדה רבנית. ואת המלמדים לא ידעו את השמות. זה המלמד משש, זה המלמד מתשע, זה עשר. עכשיו זה היה רק בנים? רק בנים. ומה הבנות? איפה הם למדו? בנות, היה איזה בית יעקב, אבל זה היה סלקטיבי, זה לא היה גדול. אז רק בנים? כן. ומה למדו לפי תוכנית הלימודים הפולנית? בלבד לימודי, כן. קודם נתחיל מלימודי יהדות, מה למדו? יהדות, א', ב', ג', ד', ואחר כך למדו חומש. חומש, גמרא. ואחר כך משנה, ואחר כך גמרא. גמרא זה כבר כיתה עשר. והלימוד בגמרא זה גם כן היה בכיתות. אפשר ללמוד בצורה כזו, בצורה כזו, בצורה כזו. הלימודים היו עם ציונים, תעודות? כמובן. היו מלבד זה, מלבד זה, זה היה הלימודים החיצוניים. הקוריקולום הפולנית. כמובן, לימדו פולנית, חשבון, גיאוגרפיה. והכל בפולנית. כן. זה בפולנית ו... זה בפולנית. והשאר בלשון קודש? כן, כן, כמובן. ואיך היו המלמדים? טוב, אני... נגיד... אני אתייחס לשני מקרים, אי אפשר. זה היה גם מלמדים, זה היה יהודים, מורים כאלו, לא, לא, לא מצאו דברים אחרים בפרנסה, זה היה... מקל? בכיתה הקטנה ביותר זה היה עם מקל. זאת אומרת, התינוקות. זה היה יותר מאיים מה שנותן. נגיד אבל זה אישי, זה לא עניין אנחנו של... אנחנו מדברים על האישי. כן. זה היה בכיתה ה', אני חושב, או ו'. היה מלמד אחת, שהיה להם בן גדול, והבן הזה למד בישיבה כבר שלנו. זה הכל מה שהיה להם. ואני לא יודע איך זה התחיל, אבל... אני, מלבד שהוא היה המלמד שלי, והוא היה מאוד מרוצה ממני, כך הוא אמר, אז אני הייתי שם בבית שלהם. היה להם ספרייה, גרושן ביבליותק, ששם היו מספרים סיפורים על זושי ברדברד, על בר כוכבה, על כל מיני דברים ביידיש, גרושן ביבליותק, מפני שזה היה... 30 גרושן כל חוברת. ואני ממש בלעתי את הספרים האלו, אז הייתי בא שם, והיא, הרבצן, אשתו הייתה נותנת לי סוכריות,
וככה זה היה נמשך, האהבה הגדולה הזו הייתה נמשכת עד, עד פרוץ המלחמה. בן בית. כן. מלבד זה, אני רוצה לספר לך אייטם מסוים. בבר מצווה שלי, שהיו נישואי העיר, הרב והמורה הורה, וכמובן ראשי הישיבה וראש הקהל וכו' וכו'. ומכל המלמדים שלי, הזמנתי אותו, לא הייתי בן בית. והייתי צריך לשאת דרשה. נסעתי דרשה, ומה שאמרתי, אמרתי, הזכרתי גם כן כמובן את ההורים שלי ואת הדוד שלי, וכו' וכו'. וכשאני גמרתי את האייטם של ה... שאני מודה לכל אלה, מכוחי, ממני, לא מה שלימדו אותי להגיד. אני זוכר את הפנים של אבא והעיניים שהוא, ברגע שאמרתי את זה, ואמרתי, נרשט, ביידיש כמובן דיברתי. ועכשיו אני רוצה להודות בן אדם מיוחד, יחיד ומיוחד, שהוא לימד אותי תורת אמת. הוא היה הרבי שלי של החומש. איך קראו לו? מה? איך קראו לו? השם שלו יצחק, השם המשפחה שכחתי כבר. אוקיי, לא נורא. איך יכולתי לשכוח? לא נורא, אולי תיזכר בהמשך. כן. והוא היה, הרבי הזה, בכל הגדולים האלו, הוא היה כל כך נלהב. הם לא יכלו לשכוח לי את זה. שזכרת להודות. זה דבר אחד. הדבר השני היה מורה. רק ברשותך רגע, נחזור רגע למורים. אם כבר הזכרת את הבר מצווה. כן, כן, נכון. הזכרת את הבר מצווה, אז אני רוצה לשאול, ותכף נחזור לרבי השני. כן. איך חגגו אז בר מצוות? איך חגגו את הבר מצווה שלך? הבר מצווה שלי הייתה בדיוק כפי שחגגו את כל הבר מצוות של כל, כל הילדים, מלבד זה שאני הייתי בישיבה. אז איך נהגו? אז לי? הייתה הבר מצווה שלי חגיגה כפולה, ראשית כל בישיבה, בתוך הישיבה, לכל הישיבה, לכל הבחורים, הישיבה יעצו כאילו קידוש כזה, ועם ברמפ ולקח וכו' וכו'. ואחר כך היה... אחר כך היה בר מצווה משפחתית. אז איך חגגו? משפחתי פשוט מאוד. בבית, עשו מסיבה, אני קיבלתי מתנות. כן, היה נהוג לתת מתנות אז? כן. מה למשל, נתנו מתנה אז, אתה זוכר? את נובע. זה היה דבר מאוד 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 חשוב, כן. שעון. קיבלתי שני שעונים. כל הדברים האלה. אז נחזור לחינוך. אמרת, סיפרת על הרב אחד, על המלמד אחד שהיית מאוד קשור אליו. השני, השני לא היה מלמד. השני היה מאוד מאוד פיקנטי. אם אתה זוכר את שמו? הכל, לא רק זוכר את שמו, אני זוכר את שמו שמשפחה שיכול להראות לך ספר. אז אולי תאמר, אנחנו רוצים. ספר עליו, אני צריך רק למצוא איפה זה. יעקב טוביאש. זה סיפור. הוא היה המורה ללימודי חול. זאת אומרת, היסטוריה יהודית, וגם כגיאוגרפיה, זה כבר היה בעברית. בעברית זה למדת את זה. הוא היה גם כן המנהל של הבית יתומים, היה ביג בית יומים, בית יתומים בלומשה. הוא היה מנהל והיה מורה לעברית, יעקב טוביאש. המורה הזה, במיוחד יעקב טוביאש, אהב אותי. אני ידעתי את זה, אני... תראי סיפורים. מלחמה פרצה. אפשר לי לגלוש על... מפני שזה קשור למורה הזה. אז רגע. אם אתה רוצה לספר, זה משהו שאני יכולה להזכיר לך כשנגיע למלחמה, שתספר את זה? זה, זה, זה הגענו למלחמה. אז רגע, אז אני אזכיר לך אותו. אתה אזכיר את זה כי... מפני שזה מאוד מעניין. אני מבטיחה לך שאני אזכיר את זה, אבל כן, רגע נשאר. זה מאוד מעניין. בסדר. Yeah. אנחנו מדבר, אז אתה
עד כיתה, עד גיל 13, עד הבר מצווה, כן. בתלמוד תורה. כן. וזה, אתה אומר, בעיקר חינוך יהודי, אבל גם חינוך... נכון, בלעד. נכון. מה קורה אחרי העשר שנים האלה, העשר כיתות האלה? כן, אחרי העשר כיתות האלה, אז אני הלכתי למכינה. מכינה זה לישיבה? לישיבה. איפה זה? איפה זה, גם באותו בניין של התלמוד תורה. מה זה אומר מכינה לישיבה? זה מכינה, זה מתמקדים יותר ללימודי קודש. וכבר לא... עוד חומש גם כן, אבל בצורה יותר מעמיקה, יותר מהמפרשים, עם רש"י ורמב"ם. כמה זמן המכינה? ‫המכינה זה שנה. ‫-אוקיי. ואחרי המכינה? ‫ואחרי המכינה אני הלכתי לישיבה. ‫של אבא? ‫-כן. ‫ישיבת לומז'ה? ‫-בישיבת לומז'ה. ‫אוקיי. ‫עד שפרצה המלחמה? ‫לא, לא. ‫כמה שנים אתה בישיבה? ‫-לא, לא, לא. ‫בלומז'ה? ‫בלומז'ה זה מעניין מאוד. ‫זה היה נהוג, דרך אגב. ‫תקחי את זה כמו אקסיומה. ‫למה? אני לא יודע, לא מפרש. ‫כל... ‫הבנים של ראשי ישיבות, ‫היו ישיבות הרבה, זה לא רק לא משהו. ‫הבנים לא למדו במקום ‫איפה שאבא שלהם... ‫זה נסו... די טבעי. ונסו... הווי, ‫הווי גולה למקום תורה, ‫זה היה הנושא. ‫יש בזה איזשהו כן. היגיון. ‫כן, שמלאו לו 14 שנה, ‫אז רגע, עד הספקת להיות בישיבה ‫של אבא בערך שנה? ‫בערך שנה. ‫אתה זוכר משהו מהשנה הזאת בישיבה? ‫לא, לא במיוחד. ‫אהבת? ‫-לא במיוחד. ‫אהבת ללמוד? ‫-כן. ‫ואיזה תלמיד היית? ‫-הייתי טוב. ‫מה במיוחד אהבת? ‫אני מצאתי עניין פשוט מאוד. ‫אני הייתי לפעמים, ‫לפעמים גם כמלומד בלילות. ‫מה? ‫גמרא. ‫-גמרא. ‫-כן. ‫אבל היה לך גם במקצועות אחרים ‫איזושהי נטייה לאיזשהו מקצוע? ‫לא, לא במיוחד. ‫והמחשבה הייתה שאתה תמשיך ‫במסורת של אבא, ‫שאתה תהיה גם ראש ישיבה? ‫-לא, באותם הזמנים ‫לא חשבו על דבר כזה. ‫אבל חשבת גם על מקצוע או זה לא? ‫-לא. ‫ממש המסלול הוא מסלול של... ‫-כן, זה היה מסלול, אבל אני... ‫מה שאני כן ידעתי, ‫זה טוב שאת שואלת, ‫שאני לא אהיה במסגרת זו. ‫זה לא, זה לא רציתי, ‫ויש הרבה סיבות לכך. ‫כי? ‫אני עוד לא יודע, אני... ‫שזה כובל אותי. ‫-על ישיבה? ‫כן, זה כובל אותי ‫בכל מיני שטחים, כל מיני דברים. ‫אז בגיל 14 שולחים אותך ל... ‫אז בגיל 14, כן? ‫שלחו אותי לישיבת מיר. ‫כמה רחוק זה היה? ‫-וואה. ‫במדים... ‫-רחוק מהבית. ‫-במדים ש... ‫זה בערך, הייתי אומר, ‫400-500 קילומטר. ‫רחוק מאוד. ‫-רחוק מאוד. ‫זה משבר? ‫זה שינוי אדיר בשביל ילד ‫שגדל בגן, בבית? ‫-כמובן. ‫נשלח מהבית? ‫-כמובן, כמובן. ‫כמובן, זה... ‫איפה גרת אני... שם? ‫-בבקשה? ‫איפה גרת שם? איך התקדמת? ‫שם יש סידורים אחרים בישיבה. ‫למשל, בלומז'ה, בישיבה, ‫זה היה מקום מגורים בשביל הבחורים. ‫חלק, אבל היה, חלק. ‫במיר זה לא היה קיים. ‫כל אחד היה צריך לזכור דירה. ‫כל העיירה הזו חיה מהישיבה. ‫פשוט מאוד. ‫ללא הישיבה לא היה להם פרנסה. ‫אז אצל מי גרת? ‫בדירה. ‫לבד או לא, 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 לא. ‫שכרת חדר? ‫שכרתי חדר עם עוד ארבע, ‫לפעמים שישה, כמה חדרים היו שם. ‫ושם גם אכלתם? ‫לא, אכלנו במקום אחר, ‫אבל גם כן לא במרוכז. ‫לא בימים? ‫לא, חס ושלום.
אני מאכזב אותך שאני לא יכול לתת לך, לתת לך את ה... מאיר, אגב, איך קראו לך בבית? מאיר? זה היה השם גם בבית? מייקי. מאירקי, היה כינוי? כן. אז אנחנו איתך בישיבת מיר. יא. הגעתי לישיבה, וכמובן שאני הייתי בין הכי צעירים, מפני שזאת ישיבה מאוד ותיקה, ובעיקר שמה... באו כבר בחורים בגיל יותר מבוגר מה שאני הייתי. ו... כעסת ששלחו אותך מהבית? לא, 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 להפך. לא, לא, להפך, אבל אני התגעגעתי מאוד לבית. אז בחגים הייתי נוסע, למרות שזה היה רחוק מאוד. היום, זה דברים שטותיים, אבל אז זה היה בעיה. לנסוע כל כך רחוק, וכרטיס, כרטיס טיסה, על הרבה כסף וכו', אבל בכל, בכל אופן אני הרזקתי ממד. מה אפיין את הלימודים, את סדר היום, הלימודים בישיבה? שלא היה משהו מיוחד, היו קמים בבוקר. בשבע בבוקר, בשבע וחצי, כבר התפללו, הולכו לתפילה. התפללנו, גם כן הייתה ישיבה גדולה מאוד. וחזרנו לאכול ארוחת בוקר, בשעה תשע, תשע וחצי, התחילו הלימודים. הלימודים, טוב, קשה לי להסביר מה... אבל זה כוללים לימוד עצמי, נגיד ככה, ולימוד עם חבר, ולשמוע שיעורים. זה השלושה הדברים האלו. וגם שם היו לך מורים שהטביעו חותם? בבקשה. גם שם היו לך מורים, רבנים, שהטביעו חותם? לא, לא, לא מורים, רק ראשי ישיבות. ראשי ישיבה. שהם ישמיעו את השיעורים שלהם. אנחנו היינו, כמה מהם היינו רושמים במקום, וזהו. זו הייתה ישיבה מאוד מעניינת. הישיבה הזו הייתה שונה מכל הישיבות, מפני שהיא קלטה הרבה תלמידים מחוץ לארץ. או, דווקא אלו מחוץ לארץ, להם היו רבים, משלמו להם כסף, מבחורים. למשל. כשאתה אומר מחוץ לארץ, למשל, מאיפה? מארצות הברית, מגרמניה, מאסף שאפשר לעשות. זה היה גם כן מארץ, היו שניים. פלסטינה, מארץ ישראל. פלסטינה, היו שניים. והייתם חברים? בבקשה? הייתם חברים גם? כן, כן. כי כמובן, לי היה חברים בעתים מאוד, מפני שהגיל שלי היה לא גבוה. כן, אבל התקשורת הייתה ביידיש, בעברית? יידיש, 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 אין עברית. אין עברית. אבל האנגלים תרגמו את זה בינם לעצמם באנגלית. והשכלה כללית? לא היה. לא, בישיבה. דבר, בישיבה, או... לא, לא, זאת דבר. ישיבה גבוהה, זה אין כן. שום קשר עם ההשכלה הכללית. הכל תורני. כן. ו... כמה שנים היית בישיבת מיר? בוא נעשה רגע סדר, אנחנו מדברים בערך על... אז אני אגיד לך... 33 כן, בערך? אז אני אגיד לך... מאיזה שנים היית במיר? כן. אני נסעתי בסוף 33. כן. עד מתי היית? ועדיתי עד פרוץ המלחמה, עד אבל... עד 39. כן, בישיבה, אבל... היו זמנים שהייתי צריך להפסיק את הלימודים, כדי שהייתי צריך להיות עם אבא, אבא היה חולה, והיה צריך לנסוע לבית הבראה, אז אני... ליווית אותו. הייתי איתו. במה הוא חלה?
בבקשה? במה הוא חלה? תאמין לי שאני כבר לא זוכר. אבל היה לו בעיות עם הלב, זה אני יודע, הלב וריאות, משהו. בזמן שהיית בישיבת מיר, היה לכם קשר עם הקהילה היהודית? במיר? כן. תסלחי לי שאני צוחק. איזה קהילה? זה רק הייתה הישיבה? הייתה איזה ישיבה, היו יהודים שגרו בו, אבל רוב... רוב התושבים בעיר הזה היו כאילו עסוקים עם הישיבה. בסדר, אז אבל לא הייתה איזושהי... כן, רגע, לא תראי, הם היו צריכים לספק לחם, כל מיני פרודוקטים, כבר על הדירות דיברנו לגרו שמה, והיו בעלי מקצוע, היו חייתים, סנדלרים, אני יודע מה. זאת אומרת, אתה אומר שבעצם המשפחה הזה הייתה הישיבה. כמה חנויות... זה לא עיר ויש בישיבה, אלא יש ישיבה ויש לה עיר. בדיוק. זה מה שאתה אומר לי. בדיוק, אקזקטלי. נחזור רגע ללומז'ה. תכף נחזור למיר, אבל נחזור ללומז'ה. לשנים גם לפני שעברת למיר. ואני רוצה באמת קצת להרחיב את העירייה על הקהילה היהודית. כי לומז'ה היא לא הייתה עיר שהיה לה רק ישיבה, היא הייתה גם עיר. בעוד איך. עיר יהודית, אני חושבת שהיו קרוב לשנים שבין מלחמת העולם הראשונה, השנייה, משהו כמו 9,000-10,000 יהודים, עם מוסדות, עם... כן, הייתה יהודית, הייתה... קהילה מאוד... קהילה מאוד מאורגנת. בדרך כלל, רק שתי הזרמים, כאילו, כשקוראים לזה, היו בלומש אז יהיה הציונים והיידישיסטים. יידישיסטים ובונדיסטים. פולקיסטים, דברים כאלה. היום זה לא קיים. קודם כל הקהילה, אתה יודע אולי מי עמד בראש הקהילה? כן, כמו שאני יודע. תראי, איך שזה הכל בורח פתאום. לא נורא, אבל אתה הכרת? ‫הכרתי אותם טוב מאוד. ‫זה היה... מי שעמד בראש הקהילה היה רב או... ‫בראש הקהילה עמד הוא היה... ‫הוא אחר כך הוא בא הנה. ‫הוא גר בארץ. ‫ומן הסתם קהילה יש בעלי תפקידים. ‫יש את השוחטים ויש... ‫בבתי כנסת יש תמיד את הגבאי ‫ואת השמש וכל הבעלי תפקידים. ‫אבא שלך היה ראש ישיבה. ‫כן, זה... ‫מעבר לזה שהוא היה ראש ישיבה... ‫הוא לא היה מעורה בקהילה. ‫הוא ראה או תפקיד בקהילה עצמה? ‫לא, לא, לא, לא. ‫הוא לא היה מעורה בקהילה. ‫אוקיי. ‫היו לקהילה גם מוסדות צדקה. ‫כן. ‫בזה גם היה? ‫היה מעורבות של ההורים? ‫היה... ‫לא, לא, לא, לא. ‫בתבור... ‫לא, במילה אחת, במילה אחת, במילה אחת. ‫אנחנו לא עסקנו, ‫לא היינו מעורים כלל וכלל, ‫לא במפלגות ולא בניהול מוניציפלי, ‫נגיד, דבר כזה. ‫אייזנשטאט היה השם שלו. ‫אייזנשטאט עמד בראש הקהילה? ‫בראש הקהילה, ואחר כך הוא בא הנה. ‫אין אך אייזנשטאט. ‫-כן. עכשיו, הזכרת את המפלגות והקהילות, והזכרת באמת גם את הציונים. והיו כמובן המפלגות הציוניות. טבליצקי היה יושב ראש של הציונים. אוקיי. אבל המשפחה שלכם הייתה זיקה לציונות? לא. היית אומר שהייתה משפחה ציונית? אז אני אסביר לך. המשפחה שלי, אבא שלי היה פעמיים בארץ. בפלסטינה. פלסטינאי. בא לבקר? אם אפשר לקרוא לזה ביקור. ישיבת לומז'ה נוסדה על ידי הסבא שלי, שראית אותו. אבא של אמא. ‫לעת זקנותו, אני קורא את זה, ‫לעת זקנותו, ואני מחייך. ‫זה טוב. ‫גיל אחר. ‫הוא לא הגיע לגיל שלי, ‫אני לא חושב ככה. ‫זאת אתה היום זקן יותר ‫ממה שבוע הסבא. ‫נכון, נכון, נכון, נכון. ‫אבל תוחלת החיים הייתה אחרת. ‫-היא אחרת. ‫הוא נצא לפלסטינה, לארץ, ‫במחשבה, תראי, יהודי בגיל כזה, ‫לייסד ישיבה בארץ ישראל, ‫בפלסטינה, איי. ‫באיזה שנה זה היה?
זה היה בערך ב-25. הסבא נסע לפלסטין. לא, זה 25. והצליח? ישיבת פתח תקווה, קוראים לה עדיין, ישיבת פתח תקווה לא משנה. היא הישיבה הכי גדולה בארץ, היום. שהסבא ייסד? שהסבא ייסד, אתה מדבר. אתה מדבר על סבא. יש הבניין ענק. מאיר, אתה מדבר על סבא או על אבא? על סבא. על סבא, כן. הסבא הזדקן, הוא יסד את הישיבה. יסד את הישיבה הזה צריכים ראשי ישיבה. הוא בעצמו לא היה יכול אלא... אז הוא החליט שאחד מחתניו יבוא כדי לחנך את הישיבה בפתח תקווה להגיד שיעורים. אז זה לא היה היום שזה מלא, אז יודעים, תלמידי חכמים היו נדירים מאוד, זאת אומרת, בווליום כזה. אז אבא שלי, בפעם הראשונה שהוא שלח אותו על תנאי, אבא התנה תנאי, שלא יהיה יותר משנה. אז הוא בא לבד? כן, הוא נוסע לבד, כמובן. אז מתי הפעם הראשונה? בפעם הראשונה זה היה ב-34. הוא הגיע לארץ. טוב, ריש צדיק דלת, כן. 34, בסוף 34. סורי, בסוף 34. ובפעם השנייה, והיה פעמיים. הוא נשאר שנה באמת? הוא נשאר שנה. שנה בארץ ישראל. כן, שנה. ‫היה כותב גלויות, אתה זוכר? ‫-חושב שאתה גלויות. ‫זאת אומרת, אתה... ‫מכתבים. ‫-מכתבים. ‫אתה ידעת כילד קטן... ‫-כן. ‫על ארץ ישראל. ‫כמובן. ‫ואחר כך הוא חזר, ‫ובשנת... ‫38 הוא נסע עוד הפעם. ‫שוב לשנה? ‫ברדי... לא, היה רק חצי שנה. ‫ברדי ל... ‫בכדי לתחזק, זאת אומרת, ‫לנהל את הישיבה, ‫עד שמצאו סידור אחר גם, ‫אז הוא חזר. ‫ולא אז, הייתה מחשבה לעלות לארץ ישראל? ‫אז אם את שואלת, אם את שאלת אותי ‫אם היה ציונות, אם זה נקרא ציונות... ‫אבל לא הייתה חשיבה לעלות ‫עם המשפחה לארץ ישראל? ‫לא רק, לא, היינו כבר בדרך, ‫ואמא חלתה ולא... ‫אז כן היה תוכניות לעלות לארץ כמובן. ישראל. ‫כמובן. ‫אבל אתה אומר שזה... לא כל כך, אני בכל זאת רוצה לחדד את זה, האם הם הזדהו גם עם ה... כאנשים דתיים, אפשר לדבר על ציונות דתית? לא היינו, לא היה לנו שום קשר עם זה. זה לא עניין ציוני, זה יותר עניין דתי. דתי, כן, לא, אבל לא... יישוב ארץ ישראל. כן, הם לא היו פעילים. ולכן גם לא היה קשר לשום אגודה, כמו מזרחי או... לא, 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 לא. ולא הלכת גם לשום תנועת נוער. לא, לא. אף על פי שבלומג'ה היה ייצוג לכל תנועות הנוער, מביתר, דרך שומר הצעיר, דרך... תראי, אני לא הייתי יכול להיות תלוי. ‫או קשור עם תנועות נוער, ‫מפני שהייתה מלחמה. כן. ‫הייתה מלחמה. ‫זה אחר כך, כן. ‫אבל אני אומרת בצעירותך. ‫בצעירותי, נו. ‫היית תלמיד ישיבה. ‫הייתי תלמיד ישיבה, ‫ואחר כך פרצה מלחמה. כן. ו... ‫הבנות, אחיות שלך. ‫כן. ‫שגדולות יותר. ‫הן לא למדו בישיבה. הם שהיו שייכים לארגון של... ‫קראו לו זה אבא, אני לא יודע. ‫אבא אז... קראו כן. זה? ‫שזה מה? ‫הם עשו ספורט יחד והיו... ‫כן, יודעת שהיה גם בלומג'ה אגודת מכבי. ‫כן, והיו... ‫אז זה משהו כזה של צעירים יהודים ספורט? ‫נכון, נכון, אבל לא בצורה של מפלגה או משהו. ‫אז אפרופו ספורט, ‫אני באמת רוצה לשאול אם בתקופה שלמדת, ‫גם בלומג'ה, בתלמוד תורה... ‫שום חלק. שום, ‫אחר כך בישיבה. ‫שום דבר מאורגן, לא. ‫משהו של... פעילויות, מה שאנחנו רואים היום, תחביבים, עיסוקים של שעות הפנאי, היה כזה דבר או לא, לא היה זמן בכלל? לא, אבל לא ספורט. מה? התחביב שלי היה שח, הייתי משחק שח. כן, אבל לא יותר מזה. דברים אחרים היו? מה, לא הייתם הולכים גם נגיד להחליק על הקרח, דברים כאלה? לא. לא, אצלכם לא. אצלנו זה לא היה הגוף. ‫שהיה יכול להכיל דבר כזה. ‫-כזה, כן. הדגש היה... ‫כן, אמרו, היו. ‫אבל
אתה יודע, אנשים יש להם תחביבים, מישהו מנגן על כלי נגינה, מישהו אוסף בולים, אתה יודע, יש... אני אספתי בולים, אבל להגיד שזה היה חלק דומיננטי מהחיים שלי, לא הייתי אומר את זה. מישהו ניגן על כלי נגינה את זה? זה היה מנדלינה כזה, אבל זה לא... אתה? גם כן. אתה ניגנת על מנדולינה? כן. אז לקחת גם שיעורים? לא. אה, סתם לאן? לא, לא, כן. חזנות, דברים כאלה, זה היה נפל. כן, אהבתי את זה, אבל לא, לא בצורה מכריעה או משהו. אז לפני שאנחנו מתקדמים גם למלחמה, עוד משהו מהילדות על, על הקהילה בלומז'ה, שני אנשים לפחות שאני יודעת מפורסמים מלומז'ה, אחד זה, שנולדו בלומז'ה, אחד זה הרב הרצוג. נכון, הבנתי שתגידי את זה. נכון, הרב הראשי, שהיה אחר כך הרב הראשי גם, אבא של הנשיא חיים הרצוג היה בן לומז'ה. משפחה מכירה? היה קשר למשפחת הרצוג? הכרנו אותם. כן. הכרנו אותם ודיברנו על כך. וגם נדמה לי, מי שלימים היה שר האוצר פנחס ספיר, היה בן לומז'ה. צובלק, נוט לומז'ה. אתם לא היו רואים לומז'ה. הוא דיבר, הוא דיבר כמו לומז'ה. לומז'אים לא מבטאים למה. אני לא, סליחה. נכון, לא מבטאים למה. אני לא מדבר... אתה לא מדבר כמו לומז'ה. הייתי שלומז'ה. נכון, כי הלומז'אים לא מבטאים את הלמה. ספיר אמר לי, זה היה כל כך צחוק, אני הלכתי עם גיסי, עם בורנשטיין. הייתה לו פגישה עם ספיר, ואני גרתי בדרום אפריקה. הכרת את ספיר מהילדות? כמובן. מהילדות? הייתי כמה פעמים פה. לא, אבל בילדות הכרת אותו? לא. ברומז'ה עצמה הכרת אותו? מלא, מפולניה? כן. לא ראיתי אותו אף פעם. אף פעם לא ראיתי. איפה? כאן אנחנו הלכנו לראות אותו. הגיש שלי היה מאוד מאוד... ‫נו, בידידות איתו, הלו, okay. ‫הוא היה שר מסחר ותעשייה, yeah, ‫והוא okay. בנה וזה. ‫אז אני פרצנו כל כך בצחוק, ‫אז הגיש שלי אומר, ‫זה גיסי, והוא יליד לומז'ה. ‫אז כשדיברתי איתו, ‫אז הוא אומר לי, ‫אתה וואו לומז'אי, ‫אתה וואו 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 מדבר כמוני. ‫כי זה ידוע, הלומז'אים לא מבטאים ‫את הלאמי, הם אומרים וומז'ה, נכון? ‫-וומז'ה. ‫אני לא אהבתי את השפה, ‫את המבטא הזה. ‫היית מודע לזה? ‫-כן, מודע מאוד. ‫אז עקרת את זה? ‫-אז אני עבדתי בשום פעוף ולא... ‫עקרת את זה מתומך. ‫-כן, ודאי. ‫שמתי לב שאתה אומר לומז'ה כמו... ‫-לומז'ה, בהחלט, בהחלט. ‫טוב, אז אנחנו נתקדם. אם יש עוד איזה זיכרונות לפני המלחמה, משהו שאתה רוצה לספר מלפני המלחמה? לפני המלחמה, מה שנוגע לי, שאני הייתי... אני הייתי אנוס פעמיים להפסיק את הלימודים שלי, מפני שההורים שלי, אבא שלי היה חולה. הייתי צריך לנסוע איתו לאוטפורצק, ואחר כך אמא שלי. ‫גם כן ב-38, הייתה חולה וחולה מאוד, ‫וחזרתי. ‫ללומז'ה? ‫-ללומז'ה. ‫ושם מלחמה פרצה. ‫אוקיי, אז רק אני... ‫אז, אני אז, אז הייתי בלומז'ה, כן. אוקיי. ‫עכשיו, לא... עד עכשיו דיברנו ‫על לומז'ה ועל החיים שלך, ‫ולא הזכרנו בכלל את השכנים, ‫את הפולנים, את הגויים. ‫אז פה... נדבר קודם כל על בילדות בלומז'ה, היו שכנים פולנים, גויים, היה לך חברים פולנים, או כילד דתי, יהודי, לא היה שום קשר. קודם כל, בילדות המוקדמת, זכור לך? יש מגע עם הפולנים? לנו במיוחד, לא היה מגע עם הפולנים. ‫לא היו, נגיד, ברחוב, רק מה? רק, ‫אבל הזכרת משהו, שכן. ‫שכן היה פולני. ‫ממש דלת מול דלת. ‫ושם הייתה ילדה, ‫היא למדה בגימנסיה. ‫ובאותה כיתה, איפה שהיא למדה, ‫היו לו חברות. ‫שלמדו איתה יחד, והם... ‫לומז'ה זה לא... ‫לא ניו יורק. ‫-כן. ‫את כל אחד פחות או יותר מכירים. ‫ככה שנדברו ביניהם
וידעו ש... שאני זה השכן של החברות. זה היה הקשר היחידי. אבל הכרת משהו גם בכלל מהעולם של הפולנים, מהנצרות? לא, משהו, לא. החגים שלהם, הקריסמס? ידענו מתי שקריסמס, מתי ש... והייתה תקופה מאוד, זה היה ב-37, 8, שהיה התפרצויות. או, אז אנחנו עכשיו מגיעים לזה, אבל yeah. אני, בילדות המוקדמת, ככה אני מגיעה להתפרצויות yeah. האלה. לא. בילדות המוקדמת, זכור לך איזה שהם אינסידנטים, תקריות, כינויי גנאי, משהו מאנטישמיות לא. בילדות המוקדמת? לא, בפני שהיה, לא היה לנו קשר, לא קשר מסחרי. אבל ברחוב, ב... ברחוב זה היה של, שאני הלכתי, שאני הלכתי, שאני הלכתי עם חבר שלי, דווקא בין הצילומים, הוא נמצא פה, הלכתי איתו ברחוב, והוא קיבל סטירת לחי והתמוטט. לא אני, הוא קיבל. זה הדבר היחידי שאני זוכר. זכור לך. כן, מפולני? פולני, זה גוי השגץ. והיו קוראים לכם כינויי גנאי? לא זכור לך. לא זכור. אתה היית נראה עם פייס? לא. לא הייתם... לא, חס ושלום, היינו רחוקים מזה. מודרני? רחוקים מזה, אם לא היית בכיסוי ראש. לא היה עניין של שייטל או כיסוי ראש. שמה? לא. אתה אומר, מודרני. זה הפלא. מתון. זה הפלא. הדור שמלפניי, הם היו אדוקים מאוד. אבל הם ידעו, ידעו מה כן מה לא. כאן היום הלא זה אין שום גדר. אסור לשמור איך שאישה שרה. אז מה את חושבת שאבא שלי לא ידע את הלכה? הוא יכול פי אלף, זה לא דוגמה. אבל מה, ידעו מה כן ומה לא. היום הם לא יודעים שום דבר. מה שאתה אומר זה ידעו להבחין בין עיקר וטפל? לזה אתה מתכוון? בבקשה? בין עיקר לטפל? כן, נכון. לזה אתה מתכוון? היום זה הקיצונים... זאת הייתה יהדות מתונה. הקיצונים זה לא בא, זה לא בא בעצם מתוך אמונה שלמה, שזה מה שניתן הקדוש ברוך הוא בהר סיני את התורה ואמר שבאוטובוס לא צריכים לשבת אחד לשני. זה, כן. זה, בזה לא האמינו האור, אבא שלי, למשל. והיום, זהו. אני רוצה ברשותך להחזיר אותך ל-33. כן. זה בערך, היית עוד בלומז'ה לפני המעבר למיר. כן. אני מציינת את השנה הזאת, משום שזאת השנה שבה היטלר והנאצים עולים לשלטון בגרמניה. נכון, עכשיו אני רוצה לשאול, אם כנער, אתה היית אז נער צעיר, האם... בלומז'ה ואחר כך במיר, משהו ממה שקורה בגרמניה ליהודים, האם אתה שומע על זה? האם קוראים על זה? האם יודעים על זה? השם היטלר, נאצים, זה מהדהד אצלכם? או לא יודעים? אנחנו היינו מודעים לזה, אבל מה שהדעה הכללית היה שזה יבוא. שזה משהו קיצוני? זה משהו קיצוני. שזה נוגע לגרמניה? זה איזה מין תקופה. אפילו לא חשבו להגיד שזה היה כאילו תקופה גזירות, גירוש ספרד. וחשבו שזה נוגע רק לגרמניה? כן, גרמניה, וזה איזה משוגע, איזה מטורף, וזה זה, עוד שנה, עוד שנה. אז לא הייתה חרדה עוד. כן, אז זה לא היה גורם מאוד מאוד מכריע. יהודים... כפי שזה התברר. Okay. יהודים מגרמניה באותה תקופה, ששם התחילה האנטישמיות ומדיניות הנאצית, התחילו לעזוב, להגר, לעזוב, או הוא עזבו. הגיעו אליכם פליטים, יהודים מגרמניה, זכור היו לך? היו מעטים מאוד שלקחו את הדבר הזה, את כל העניין של הנאצים והעלייה, ‫אבל הגיעו היטלר... אליכם יהודים מגרמניה? ‫-בבקשה? ‫הגיעו אליכם יהודים מגרמניה? ‫אז אני סיפרתי לך קודם ‫שבישיבה, במיר, בין אלו שלו, ‫בחוץ לארץ, ‫היו כמה וכמה בחורים מגרמניה. ‫אחד מהם... ‫-כן. ‫אחד מהם היה ראש ישיבה כאן, בארץ. ‫אחר כך. ‫כאן, וולפה. ‫יותר מאוחר. ‫כמובן, אני מדבר על לפני שנה, ‫שנתיים, שלוש.
ראש ישיבה. והוא הגיע מגרמניה? הוא הגיע למיר ולא ידע צורת אות, וולפה. צורת אות הוא לא ידע. הוא היה מגרמניה. והוא לא היחידי. אם את מדברת על העניין של גרמניה, היו בערך 10 או 15 בחורים מגרמניה. לחגים היו נוסעים בחזרה. גם בתקופה של הנאצים? של הנאצים, רק בתקופה של הנאצים. אבל מצד שני, היו יהודים שכבר עזבו לחלוטין. כן. אתה יודע אם הגיעו ללומז'ה, משפחות? לא, לא. כפליטים אפילו. לא, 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 לא. לא, לא, בלומז'ה לא, אני מדבר על מיר. מיר, כן, שהגיעו. זו אותה תקופה. והם סיפרו קצת מה קורה לגמרי? אבל מעניין שהם נסו... לבקר. הם נסו לבית על החגים. והיו מספרים מה שקורה. וחזרו, כן, אמרו, הם אנטישמים. כן, סיפור. כפי שהפולנים, הפולנים לא אמרו בדרכה כזו, זאת אומרת, הם לא רצחו, לא... אז באמת התחלת, הזכרת, גם בפולין בשנים האלה, כן. מתגברת... האנטישמיות. אנחנו מדברים אחרי מותו של פילסוצקי. כן. קודם כל, הדמות שלו, הוא נפטר ב-35. נכון. הוא הייתה דמות, מבחינתך, דמות, דיברו עליו, הוא הייתה דמות אהודה. הוא היה בעיניי, הוא היה בעיניי שהוא נפטר, שהוא היה דמות נהדרת, והיה מאוד, והיה גם כן אוהב יהודים, זאת אומרת, בכל אופן לא אנטישמי. הגויים קראו לו ג'אדק ז'ידובסקי. זה הגויים קראו, במציאות זה לא כל כך... תתרגם רק, כי לא כל אחד מביא. תתרגם את מה שקראו לו. תתרגם מפולנית. ג'אדק ז'ידובסקי, הסבא של היהודים. אוקיי. אבל אחרי מותו זה מחריף. אחרי מותו זה החריף שהתחיל על אנדקס, אנדי, נשל דמוקרט. האנטישמים הפולנים. כן, אנדקס. אתה נתקל בהם? אני נתקלתי פעם אחת שזה היה קונצרט בפארק. אתה מדבר במיר או ב... בלומז'ה. בלומז'ה, היה קונצרט בפארק, והלכתי עם שני חברים, ובאו בריונים כאלו, והכריחו אותנו לעזוב את המקום. הם צריכים לשבת, ואתה, you're a bloody Jew, כמו שקוראים לזה. כן. הם היו לבושים באיזשהו... לא, לא, לא. חוליגנים, חוליגנים מדקס. זה היה מקרה חד פעמי? זה היה מקרה חד פעמי. אני לא הייתי כל כך מעורב בין... אבל יכולת להרגיש את זה? הרי התחיל גם חרם על הסכין. כמובן, מה זה מאוד יכולת להרגיש? אני זוכר שהפכו באמצע העיר, היו סטרגנים, זה היה ימי השוק. כן. ימי השוק. אז... באו והפכו את כל הסרגנים, ראיתי את זה במו עיניי, הפכו את זה. ובעיקר זה היה הפחד יותר מאשר המציאות, זאת אומרת... מה יהיה? היה אי שקט? לא, לא, לא רצינו להיראות בין הציבור. לא להיראות, לא להתבלט. בדיוק, בדיוק. איזשהו אי ביטחון. בדיוק, בדיוק. הרגשנו שאנחנו... גם בישיבה במיר שהיית הרגשתם? לא, במיר לא. זה היה יותר בלומז'ה? כן. מיר הייתה על גבול הרוסי. הפולנים שם לא היו כל כך פולנים, והפולנים בעצמם ראו את... האוכלוסייה בעצמה ראתה אותם שהם נרדפים על ידי הממשלה, מפני שהם אמרו שהם רוסים, בלרוסים. אז שם האנטישמיות לא הגיעה. כן. אבל בלומז'ה, אתה אומר, כבר הרגישו את זה. כן. היה גם חרם על בתי מסחר. על בתי מסחר, אבל לא היו פיקטים. מודרות? קראו לזה פיקטים. הם עמדו מרחוק וראו גויים נכנסים, אז אמרו להם, אל תכנסו. היו גם שלטים? לא, לא, לא. שלט לא זכור לי. לישיבה עצמה. כן. התנכלו באיזשהו אופן? לא. פיזית, היו נכנסים, היו... לא, לא, לא. ואבא, אתה אמרת, חלה. הוא חלה ונסעת איתו, אבל הוא המשיך לנהל את הישיבה? כן, הוא... או בשל המחלה הוא נאלץ... לא, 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 הוא היה שם באיזה חודש, הוא חזר. הוא חזר. כן, עד היום האחרון. אוקיי. גם, אתה יודע, ב-38
אנחנו מדברים כבר על הסיפוח של אוסטריה, מה שקרוי האנשלוס. כן. המשבר בסודטים, צ'כוסלובקיה, כל זה מה שקורה בחוץ, מסביב, שמעתם, ידעתם? כמובן ששמענו, שמענו, ידענו, אבל באופן, אם אני יכול להצביע על אירוע מסוים או תקופה מסוימת, לא. ואתה אומר שהמשפחה שלכם ממילא הייתה תוכנית לבוא לארץ ישראל, כן, שאבא כן, ינהל את הישיבה. כן, נכון. אוקיי. נכון. ואז אנחנו מגיעים ל-1 בספטמבר, כן. 1939, כן. כאשר גרמניה פולשת לפולין, נכון. ובאופן רשמי מתחילה מלחמת, מה שאנחנו קוראים, נכון. מלחמת העולם השנייה. נכון. אתה זוכר את היום הזה? נכון. בוא תאר מה קורה אצלכם מהיום הזה. ברשותך. כפי שאת רואה את המספרים שנתת לך, אז שהמלחמה פרצה, אז אני הייתי בן 20. לפי החוק הפולני, אז בן 19 הוא צריך ללכת לצבא. אבל אצלי זה היה בין 19, בין המלחמה פרצה בין 19 ל-20. זה היה בספטמבר, אני נולדתי במרץ. אז אפשר גם כן, אם נותנים דחייה לכמה, אז דחייה לשלושה חודשים, יש דחייה. אני קיבלתי דחייה לשנה. הנימוק היה שההורים חולים ואני הבן היחיד. אין לזה קשר, תלמידי ישיבה לא... לא, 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 זה לא התחשבו בזה. לא, זה לא תפס. לא, לא. אולי באוניברסיטה זה תפס, אבל לא בישיבה, בהחלט לא. אז אני קיבלתי דיחוי. אני קיבלתי סרטיפיקט. את יודעת מה זה? סרטיפיקט לעלייה לארץ ישראל? לעלייה לארץ ישראל. רק אתה או כל המשפחה? רק אני, מפני שאני הייתי צריך ללכת לצבא. אז הסכנה, הסכנה היה מעל ראשי. זה היה עניין של פרוטקציה, של איך השיגו סרטיפיקט? הרי זה לא היה כל כך פשוט בימים האלה לקבל סרטיפיקט. לידיעתך, והפתעה בשבילך, אנחנו שלטנו בסרטיפיקטים. ישיבת פתח תקווה, לום ז'אר, קיבלה סרטיפיקטים ככה שסרטיפיקט בשביל לא הייתה בעיה. הבנתי, כי בנסיבות אחרות זה לא היה דבר פשוט. כן, כן, אני קיבלתי סרטיפיקט. קיבלתי את הסרטיפיקט, אז זה היה בערך בחודש מאי. 39. 39. ההורים שלי... במחשבה גם שאתה תעלה? כן, כמובן. כבר לא לדבר על אהבת הארץ, שאני אלך לצבא, אם אני לא נוסע. ברור, היה הכל כדי למנוע את הליכתך לצבא. כן, בדיוק. ואז ישלחו אותך לארץ ישראל. בדיוק. לפתח תקווה? פתח תקווה. הרעיון היה שתגיע אל הישיבה? כן, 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 למסלול הזה. טוב, ההורים שלי, אני הייתי הבן היחיד, שתי בנות, יש לך סרטיפיקט? נחכה. לא בריר. עלו התאריך, הפארק הזה, אחרי חצי שנה או משהו. אגב, האחיות שלך, הן גדולות ממך. כן. הן כבר היו נשואות בתקופה? לא, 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 לא. עוד לא. לא, לא, לא. הן היו בבית? לא, בבית. עם מקצוע? כן, נגיע לזה. אז דחו, לא נתנו לנסוע. עד... שכבר האווירה הייתה ערב מלחמתית ממש, פחד, אז ההורים אומרים לי, אוקיי, תיסע לוורשה, תיכנס לפלסטינאית ותיקח את הוויזה, שיהיה לך ויזה במקום, ומה שיהיה, נראה מה שיהיה, אבל שתהיה לך ויזה. הוויזה היו מוציאים בוורשה? בוורשה, רק בפלסטינאית בוורשה. מה זה פלסטינאית? לא שמעת את זה? משרד הארץ ישראלי. משרד הארץ ישראלי, אתה אומר את זה ב... כן, כן, כן. היית צריך לנסוע למשרד הארץ ישראלי. שאלי, ושם תקבל את הוויזה, ותחזור משהו. ביום רביעי נסעתי לוורשה.
יום רביעי, יומיים לפני פרוץ המלחמה? כן, כן. כי המלחמה פרצה ביום שישי. שישי בבוקר. ביום רביעי. ביום חמישי, תשמעי, חבל, אני באמת טיפש, אני לא שמרתי על הדוקומנט. ביום חמישי בבוקר נכנס, עליתי לפלסטינאות, המנהל, כן, נכנסתי שם למשרדים, עמדו אנשים וארזו, ארזו, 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 ארזו. אתה כבר אווירה שלי. הכל, הכל. המנהל אמר לי, הנה הוויזה שלך, ואם תישאר בחיים, אז זה תהיה את המסמך מאוד חשוב, מפני שזו הוויזה האחרונה. אנחנו סוגרים, בעוד שעה אנחנו סוגרים את, את המשרד, לא יהיה לה אפילו דוד. זאת אומרת, ידעו שתפרוץ המלחמה? בבקשה? ידעו שתפרוץ מלחמה. אז זה יהיה ממש כל רגע. טוב, קיבלתי את הוויזה, בוורשה היה לו קרובים, ברחוב זמנוף 21, ושם אני התאכסנתי, ואמרתי, בסדר גמור, מחר, זה יום שישי זה שבת, עד שאני אגיע ללום שזה כבר יהיה מאוחר, ביום ראשון אני נוסע בחזרה. הלכתי, הלכתי בעצם, בבוקר, יש מלחמה. אז נתקעתי בוורשה במלחמה. כשפרצה המלחמה. בבקשה? כשפרצה המלחמה אתה בוורשה. הייתי בוורשה. אבל אתה אומר שזאת לא הייתה הפתעה. בבקשה? אבל אתה אומר שזה לא בא בהפתעה. בהפתעה? תראי, זה לא, נגיד שאני, הולך כעת בתל אביב ויש איזה מין אירוע שאני לא ידעתי שזה יבוא. ידענו, המצב היה מאוד מאוד בטוח. אבל שבדיוק שיפרוץ מלחמה באותה שעה, באותה רגע לא חשבתי על זה. וזה מה שקרה לי. המלחמה פרצה. ראשית כל, היו פצצות, זאת אומרת, הפצצות אחת אחרי השני, אחת אחרי השני. מי אלה היו הקרובים שהיית אצלם? זה היה, היא הייתה בת דודה של אמא. שמות? תוכל לומר את שמות, אתה זוכר את השם? כן, מה השם שלה היה? שכחת את השם שלה. מה עשיתם בזמן הפצצות? בזמן הפצצות נכנסנו לזה, שערים, היו בשערים. ובשער עמדתי שם עם אנשים. דרך אגב, שם באחת מהתחנות האלו, בזמן הפצצות, זה היה ברחוב גנשה, הייתה שם אישה אחת והיא צעקה וצרחה והיא התעלפה והכל, מתברר שהיא מפלסטין. מארץ ישראל. ואנחנו כולנו נבוך. ואנחנו לא היינו יחידים ולא יהודים, היו גויים גם כן, שהם לא... טוב. ואני ניסיתי, אפשר כבר, או שיש לך משהו שאלות. וניסיתי בכל האמצעים האפשריים להגיע ללומשה, להגיע לבית. לחזור הביתה. כן, אומר. איך מגיעים? הולכים לתחנת הרכבת. פתחתי את הרכבת, אני מצאתי עוד הרבה אנשים, לומשאים, שהיו במצב כמונה. אחד מהם היה הבורא שלי, שאני אמרתי לך. תזכיר את שמו? טוביאש. יעקב טוביש. אפשר להמשיך עם הסיפור, חולו וחולו. טוב, באנו לרכבת. באנו לרכבת, אין רכבת. אין רכבת, פשוט מאוד. צריכים לבוא מחר. באנו עוד פעם מחר. כל יום הלכנו לרכבת, וכבר התיידדנו עם אנשים, הם לא משווים, שבלום שלא ראיתי אותם אף פעם, אבל... נהייתם חבורה. איזו קבוצה כאלו של הלא משווים. ביום השמיני או התשיעי, אני לא זכר בדיוק את התאריך, זה גרון שלי נחלש כבר הרבה. הרדיו הפולני הודיע
שכל גבר זאת אומרת, בגילים אלו ואלו צריכים לעזוב את ורשה, עם כל הכוחות מה שעומד לרשותם, ולנסוע למזרחה. הם חלמו על חלום ששם תהיה איזה מין גרסה שנייה של הגבול, שבידי להמשיך ללחם. וטוב. אז עזבנו את ורשה ולנסוע לכיוון. מי היה בין ה... זה היה המורה הזה. טוביאש. טוביאש. הגענו למקום שקראו לו זה ברסט-ליטבסק. ולפני זה, זה היה... אבל שדלץ היה לפני זה. ועוד איזה עיירה. בכל אופן, זו הייתה הפצצה נוראה, אבל הרכבת כבר לא משיכה. איפה נעצרתם? בברסט-ליטובסק? זה היה לא, לפני ברסט-ליטובסק. וירדנו מהרכבת, וצריכים ללכת בדרכים. ברכבת, שעוד לפני שהופצצה, המורה טוביאש נתן לי פתק שהוא כתב. למה הוא כתב בפתק? מפני שהיינו מפחדים לדבר, שדיברנו ביידיש, אז היה רצה להגיד לי את התוכנית שלנו. הוא אומר ככה. זאת פחד לדבר שידעו שאתם יהודים? יהודים, זה יידיש, זה גרמנית. זה היה הרקע, כן. אחרי המלחמה זה גם כי נתקלנו בפראג, שדיברנו יידיש, זה יהוד, זה גרמנים. שהוא כתב לו בפתק הזה, מכאן אנחנו נמשיך עד ברסט, ברסט ליטובסק, אנחנו נלך פה, ונהיה עוד לשבת, זה היה ביום שני, בשבת נהיה בלומשה. הוא עוד עשה תוכנית. למה אני אומר לך על הפתק הזה? הפתק הזה נשאר אצלי. הפתק הזה נשאר אצלי שכבר היה אחרי המלחמה. הפתק הזה נשאר אצלי בדרום אפריקה. הוא נעלם לי. את יודעת, אם היה לה הפתק הזה ביד. ותאמר לי, המורה הזה... לא הייתי מודע לזה אפילו. המורה שרד? המורה שרד, אני אומר לך, הוא היה מנהל בבית ספר בצפת. נפטר בצפת. כן, אבל הוא הצליח. כן, כן. כן, אז דרך אגב, מה שאני רוצה רק להגיד לך את זה, אם מדברים על המורה, שאני באתי לביקור בארץ, והלכתי לראות את המורה. הוא לא ידע על קיומי. אני הייתי בדרום אפריקה, מה? הוא לא ידע גם ששרדת או ידע? לא, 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 היה לי בקשר. כי אני בדרום אפריקה, הוא בארץ ומה. אבל כשבאתי לביקור, אני אמרתי, אני אלך לבקר אותו. לקחתי את הבן שלי, הבן שלי היה אז בן 11. בן 11. ודפקתי בדלת, אז אישה אחת, אני לא ידעתי שזאת אשתו, התחתן שנית, פתחה את הדלת. ואמרת, אני רוצה לראות את מר טוביאש. מה אתה זוכר? הוא היה פעם מורה שלי, אני יודע. בכל אופן, טוב שהוא יצא. אמר, מר טוביאש, כן? אז אני אומר לו, אתה לא זוכר אותי? הוא אומר, לא. אבל רגע, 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 מאיפה אתה מכיר אותי? מלומשה? גם כן מלומשה. מהמלחמה, הוא אמר, בכל אופן, הוא התחיל לנסות להיזכר. עד שהוא הגיע לתקופה הזו שהוא היה המורה שלי, ואני אמרתי לו, מי אני? הוא התמוטט. מה אתה אומר? עד כדי כך הוא התרגש.
אשתו, מה היה השם שלה? טובה? לא טובה. רוחל או משהו? תיכנסי! את יודעת מי זה? אוי, טוב, לא משהו, התלמיד שלי. היה כל כך התרגש, זה היה... ‫מפני שעשינו את כל הדרך. ‫-כל המסע. ‫איפה אני איבדתי את בדרך את טוביאש? ‫אז אני אספר לה. ‫היו אזעקות. ‫אנחנו הלכנו, ‫זה היה בקרבת שלץ, ‫זה היה בקרבת שלץ. ‫לוקוף, בין לוקוף לשלץ. ‫כן. ‫וברגע שראינו מטוסים בשמיים, ‫ידענו שזה מטוסים גרמניים, ‫כי שפולניה הייתה פיניש. ‫אז בסופו של דבר אתה מצליח ‫לחזור ללומז'ה? ‫בבקשה? ‫אז לאן אתה מגיע בסופו של דבר? ‫-כן. ‫ללומז'ה? ‫-כן. ‫מצליח להגיע ללומז'ה? ‫-כן, כן. ‫ומה... ‫כן, אבל אני רוצה להגיד לך ‫איפה אני איבדתי אותו, ‫אבל אנחנו היינו צמודים, ‫הולכים יחד. ‫כשהייתה אזעקה, אז כל אחד רץ, ‫אני רצתי, והוא רץ בכיוון אחד, ‫ואני בכיוון שני, אנחנו קמנו, ‫לא ראינו אחד את השני, ‫ומאז הוא תקע קשר. ‫איבדתי אותו בדרך. ‫אתה מגיע ללומז'ה. ‫אני מגיע למקום שקוראים לזה קמניץ. ‫קמניץ, כן. ‫בקמניץ? ‫-קמניץ פודולסק? ‫לטבסק. ‫-לטבסק, אוקיי. ‫ושם נכנסו הגרמנים. ‫אז לא, עוד לא, אתה אמר, ‫לא הגעת ללומז'ה. ‫רגע, רגע, לפני לומז'ה, עבר. ‫שם נכנסו הגרמנים. ‫הגרמנים נכנסו, וזה היה בראש השנה, ‫ביום כיפור הייתי... ‫טוב, זה היה בסביבות ראש השנה. ‫הייתי בקמניץ, נכנסו הגרמנים, ‫ותתפלל לשמוע שאני תכננתי ‫את הדרך בחזרה ללומז'ה, ‫איך אני אגיע, אין רכבות, אין שום דבר. ‫עם הצבא הגרמני. ‫הם לקחו אותי, נתנו לי צ'וקולט, סיגרט. ‫הם ניצלו אותי שאני יכולתי לדבר ‫כביכול לדבר גרמני, דיברתי יידיש. ‫זאת אומרת שכשהם נכנסים לקמניץ, כן. ‫הם עדיין לא... ‫בכלל לא עושים הבחנה של יהודים, לא יהודים. ‫נכון, נכון, נכון. ‫-אין שום... ‫זה היה תלוי, זה היה תלוי ‫באיזה רג'ימנט גרמני זה היה. ‫-מקומי. ‫היו כאלו שהם אמרו... ‫לא הטילו על היהודים כן, דבר. ‫-כן, שום דבר. ‫זה היה מוקדם מדי. ‫ודרכם... ‫הגעתי בחזרה ללומז'ה. ‫עם הגרמנים. ‫-עם הגרמנים, עם המסעיות שלהם. ‫היית מעין מתורגמן. ‫בכתור תורגמן, והתייחסו אליי יפה מאוד. ‫שזה נשמע כאילו הזוי היום. ‫-כן, בדיוק, זה מה שאני רוצה להגיד לך. ‫חושבים רק ככה, ‫שאני באתי ללומז'ה וסיפרתי להם, ‫לא יכלו להאמין. ‫-כן. ‫לא יכלו להאמין, איך זה ייתכן? ‫-אתה חושב שהגרמנים ידעו שם? ‫אמרו לי, אני זוכר, אמרו לי, ‫איך, מה אתה מדבר? ‫הלא רק שלשום שרפו את הבית הכנסת ‫בזה, בויסוקי מזווייצק, ‫ושמו שם את כל היהודים. אז רק אתמול זה קרה. הגרמנים שאתה חוזר איתם בכלל לא מודעים לזה שאתה יהודי. זה לא היה אייטם בדיוק כמו שלא הייתם אם אני חיית או סנדלר. כלום. תשתמשו בך ואתה... כן, תשתמשו בי. טוב, אז אתה מגיע ללומז'ה אחרי החגים? כן. הגרמנים כבר היו בלומז'ה? כן. הם נכנסו ב-28 בספטמבר ללומז'ה. כן, יא. אוקיי, אתה חוזר הביתה. סליחה, לא ב-28, הם נכנסו די מוקדם, ב-7 או משהו. מתי? שבוע ראשון. כן. אתה נכנס הביתה, בבית הכל כרגיל? מה זאת אומרת? איזה רגיל? מה רגיל? לא, במובן הזה שעדיין נמצאים אמא, אבא ושתי אחיות. אבא, אמא ושתי אחיות. כולם נמצאים בבית. כולם נמצאים, אבל הם ברחו. לאן? ‫ברחו לעיירה, גאץ' קראו לזה. ‫-חזרו הביתה? ‫כן, ואחר כך חזרו. ‫כשאני באתי שהם היו אוקיי. כבר בבית. ‫עכשיו, כשהגרמנים שהו בלומז'ה ‫בערך 3 שבועות עד שהגיעו כן, הסובייטים. ‫-כן, נכון. ‫בשלושה שבועות האלה, נכון. מה קורה? ‫יש הגבלות או לא הספיקו גם בלומז'ה עוד? ‫שמה? ‫הטילו הגבלות בשלושה שבועות האלה? ‫הגרמנים. ‫עם הגרמנים? ‫הטילו הגבלות בשלושה הגבלות... שבועות. ‫עד שהגיעו הסובייטים, לא, היה לא, משהו? ‫-לא, לא, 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 לא היה גטו, לא, לא היה... היה לא, ‫לא היה טלאי, לא התפרצויות לא של... ‫לא, לא היה עוצר לא, או... ‫-לא, לא, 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 שום דבר עוד לא היה.
מפני שהם ידעו שהם מוסרים את המקום. כן, בהתאם להסכם בין ריבנטרופ ומולוטוב. כן, הם אמרו... האזור עבר להיות בשביל... אני זוכר במקרה אחד, אז מישהו אמר לי, מהגרמנים, שאנחנו כאן מחר או מחרתיים צריכים לעזור. אבל הם לא הטילו איזשהו... לא, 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 לומז'ה לא, על יד לומז'ה, אז הם שרפו את בית הכנסת עם יהודים. לא, אצלכם לא. לא, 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 לא זה היה תלוי באיזה שגץ, הוא היה אנטישמי, היטלריסט, כן. או זה היה איזה גוי באיזה מקום שלא שמע אפילו על זה. ובשלושה שבועות האלה, הישיבה המשיכה כרגיל? לא, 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 הכל התפזר. כולם התפזרו. לא הייתה ישיבה, לא הייתה שום דבר. מאיפה היה בשלושה שבועות האלה אוכל? או אתה זוכר מחסור, זה מלחמה? זכור לך? כמובן היה מחסור, לא היה לחם, לא היה... הבקר, האופה היה בקרבת מקום של הישיבה, ואנחנו הכרנו אותו טוב מאוד. אז עם הפרוטקציה הזו, אז היה לנו מה לאכול קצת. ומה היה פחד גדול? הפחד היה נוראי. ידעו שהסובייטים יגיעו? כן, יודעים, כמובן. וסמכו על העניין הזה? ועוד איך, ועוד איך. ציפו בשמחה. ועוד איך, יא. בעצם למה פחדו מהגרמנים? הרי הגרמנים ממלחמת העולם הראשונה, היהודים עוד לא היה להם... טוב, אבל מה את חושבת שלא קראו עיתונים, לא שם ברדיו? מבחינת מה שידעו ש... ואני אומר לך, על יד לומז'ה. כן. על יד לומז'ה, בביסק ומצבייצק. לפני כמה ימים סגרו את הבית כנסת על היהודים משם. אז זכור לך עוד משהו מהשלושה שבועות האלה תחת הגרמנים? לא, לא במיוחד. לא במיוחד. ואז, כמו שאמרתי, לקראת סוף ספטמבר נגיעים הסובייטים, הצבא האדום. או, נכנס הצבא האדום, אז זה כבר היה סיפור אחר לגמרי. מה? ראשית כל הבתי ספר, הישיבה וכולו וכולו, נסגרו. נסגרו באופן רשמי. והמחסור באוכל זה היה... עד כדי רעב? עד כדי רעב. באמת? ממש, עד כדי רעב. אז מה עושו? הקהילה התארגנה באיזשהו אופן? כן, הקהילה התפוררה, כל אחת הלך לדרכו, כל אחת מצא איזה מין דרך לא דרך, איך לעבור את התקופה הזו. מה איתכם? המשפחה שלך שתלויים בישיבה, ואתה רק בחור ישיבה. אז אני אגיד לך. זה קשור אחד לשני. בתקופה הזו, שהסובייטים נכנסו, אחרי זמן קצר מאוד, התחילו להתארגן, לעזוב את זה ולעבור לבילנה. בהתחלת הפגישה שלנו, את שאלת אותי את המקומות, ואני אמרתי לה, וילנה. מה קרה? אז אולי רק דקה, אני רוצה ברשותך עוד שאלה לפני שאתה... בבקשה. במקומות שונים שהגיעו הסובייטים, אחד הדברים שהם היו עושים בהתחלה, הם היו מגלים את העשירים, את הבורז'ואה העשירים, היו מגלים לסיביר, נכון. וגם ציונים. נכון. גם בלומז'ה הייתה תהליך כן, כזה של כן, הגליה? כן, כן. את מי הגלו? כן, אבל זאת בתקופה יותר מאוחרת. לא בתקופה הזו. לא, בתקופה יותר מאוחרת. וגם מהמשפחה שלך הגלו? לא, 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 אבל אנשים שאני מכיר אותם טוב מאוד, ידידים, כן, הגיעו לסיביר. אבל לא, לא. אז נחזור לסיפור על וילנה. אז הסיפור כזה, הסובייטים נכנסו לפי ההסכם... ריבנטרופ-מולוטוב. זה עם ריבנטרופ, ובאותה תקופה, לפי ההסדר הפוליטי, שהסובייטים מוצרים את וילנה לליטא, שהייתה מדינה עצמאית לכל דבר. אני, את יודעת את כל הפרטים. לא בסדר גמור. כן. אז את יודעת את ההסדר. בעיקר כל בני הישיבה וכל משפחה שהיה להם איזה קשר עם ליטא ווילנה וכולו, נסו לוילנה. מפני שוילנה... תהיה הקפיטל, העיר הבירה של ליטא, העצמאית לגמרי. אז כולם נהרו את וילנה,
ברגע שיפתחו את הגבול, בום, אז אנחנו במדינה חופשית ויש כל, כל מיני אפשרויות, ולא לא תחת גרמניה ולא תחת רוסיה ושוב. במצב הזה, ההורים שלי אמרו לי, תיסע לווילנה, תמצא לנו מקום, ובווילנה יש לנו קרובים גם כן, קרובים קרובים, יש כאן צילומים וכולו, ואנחנו נבוא אחריך. ולבני הישיבה אמרו, כולכם תיסעו לווילנה, כל אחד לווילנה, לווילנה. אני התחננתי ואמרתי, אמא, מה את שולחת אותי? ואתם כולכם תהיו פה. זה עוד מלחמה, אל תחשבי שאנחנו כבר שלווים ושקטים וחיים נורמליים. כאילו הייתי נביא, התחננתי בפניהם. אוי, מיינקינד. מה רצית, שתיסעו כולכם ביחד? בבקשה? מה רצית, שתיסעו כולכם ביחד? כן. או שלא תיסעו ביחד? לא, כולנו יחד. כולכם ביחד. כולנו יחד. אוי, מיינקינד. ווולמרזיין, ווולמרזיין. דפור מדירים, דפור קיילים, דפור אומר. הכל בידי. כן, כן, איפה אנחנו נהיה, איפה אנחנו נגור. אנחנו צריכים להסתדר, לחיות חיים נורמליים, צריכים תשתית. מה, אנחנו נסתובב שם ברחוב? טוב, אז אני אמרתי, מה כולם עושים? למה אנחנו צריכים להיות שנים? בכל אופן, סומה סומרום. אני נסעתי, והם נשארו, ואחר כך הם ניסו לעבור, ולעבור כבר היה גבול, כבר אי אפשר היה לעבור. וכשעברו, אז כבר הגרמנים שוב נכנסו. ב-41. כן, כן. זה הסיפור, מה שאני אומר. תכף נחזור לזה. כן, נחזור. בוא נתקדם איתך ונחזור אליהם. כן, כן. זה מה שאני רוצה להגיד לך. אז אתה עובר... טוב, אז אני הגעתי... מתי אתה מגיע לווילנה? באוקטובר או משהו כזה? בתחילת אוקטובר. אוקטובר 39. כן. אתה מגיע לווילנה? אני מגיע לווילנה, ושם בווילנה... היו לכם קרובים, אמרת. היו לי קרובים, ובכל אופן זה הסתדרתי כל... היה לי גם כל החברים מהישיבה. אז איפה גרת אצל הקרובים? אני גרתי עם, בדירה שהג'וינט סידר באותו מקום, זה היה איזה מקום ששילם עבור זה. והייתי בחדר יחד עם זה. הייתי בווילנה. כמה זמן? רגע, אני קורא לזה הכל וילנה, אבל באופן פיזי זה לא רק וילנה. לי היו קרובים... זאת אומרת, הדוד שלי, כפי שהייתי, והייתי נראה, ברקישוק, מקום רקישוק, זה ליטה. אז אני עברתי מווילנה לרקישוק, אבל שם קיבלתי בתור פליט, קיבלתי היתר להיות בליטה עצמה איזה חודש ימים או משהו, עד שהעבירו את כל הבחורים מישיבת לומשה, למקום שקורא לזה פלונגיאן. פלונגיאן. ושם, שם הייתי עד... בליטה, כן? כן. ושם הייתי עד שנסעתי לארץ. אוקיי, עכשיו מה עשיתם? לפלסטין. מה עשיתם שם? הייתה שם ישיבה בפלונגיאן? כן. אז למדת? כן. למדתי בישיבה. עד 41? עד 41. אוקיי. עכשיו, ומבחינת הדאגה לתזונה וקיום, זה היה דרך מי שלמד בישיבה, דאגו לו? כן, נכון. נכון, נכון. לאיזה זרם זה היה שייך? איזה זרם? כן. ליטאי? לא, ליטאי, זה לא ציוני, לא אגוד איזה... וכל הזמן יש לך את הסרטיפיקט הזה גם. כן, כן, כן. הוא היה עוד בתוקף? הוא היה בתוקף. כשאתה שם בערך שנתיים? קצת פחות משנתיים. פחות משנתיים. קודם כל, מגע עם האוכלוסייה הליטאית יש? לא. הליטאים היו אנטישמים? אנטישמים בדיוק, אבל לא היה לי שום קשר. לא. עכשיו, בשנתיים האלה, אתה בנתק מהמשפחה, או שיש עוד מכתבים, יש עוד קשר עם המשפחה שנשארה בלומז'ה? יש לי מכתבים שאני כתבתי
להורים, והם... אבל הם זה... היו תחת המשטר הסובייטי. סובייטי, אבל עד לא... עד 41. כן, אבל, כן. לא, אבל לא באופן סדיר. ואיך הם הסתדרו תחת ספורדי. המשטר? מה קרה עם ההורים והאחיות? איך הם הסתדרו תחת המשטר הסובייטי? אנחנו נמשיך הלאה אחר כך. אבל איך הם התקיימו? אני לא הייתי איתם, אבל מה שאני יודע שזה הייתה קצבה מטעם הג'וינט. האחיות עבדו? לא עבדו. לא עבדו. לא, איפה זה? יש זמן מלחמה. לא, לא. זה לא היו בתי ספר רגילים, נורמליים. לא, אבל אני מדברת תחת הסובייטים. תחת הסובייטים, אני אומר. הם התחילו להתארגן. המפעלים. נכון, התחילו להתארגן. כל גוף התחיל להתארגן, היה בשלב התארגנות, זה לא היה דבר קבוע. בכל השנים. היו בתי מלאכה, היו קורפורציות. כל אחד בפינה שלו התחיל מחדש. אחיות לא נישאו? לא, לא אחרי המלחמה. זאת אומרת, אחרי... אוקיי, אנחנו תכף נגיע לזה. עכשיו, בשנתיים האלה, שאתה בישיבה בליטא, בפלונגיאנג, מתנהלת מלחמה עדיין, בעולם. בעולם הייתה מלחמה, אבל בליטא זה היה מדינה. כן, אבל אתם, ב-40 הגרמנים כבר כבשו גם את הולנד ובלגיה וצרפת וכל זה, שמעתם? כן, כמובן, אני ראיתי את זה, אני שמעתי את זה ברדיו. ברדיו. עכשיו, בארצות, בחלק של פולין, כן. שהיה לא בידי הסובייטים, אלא בידי הגרמנים, כן. כבר התחילו להקים, ב-40 התחילו כן. כבר להקים כבר גטאות. ידעתם משהו? לא, לא, לא בהתחלה. בדוורשה ו... לא בהתחלה. אני אומרת, 40-41. ב-40 בוודאי שלא. ב-40 כבר היו גטאות. ב-40 כבר הקימו גטאות. בשנת 40 כבר התחילו להקים גטאות. בוורשה כבר הקימו את הגטו בשנת 40. שמעתם משהו? אני לא הייתי, לא. לא שמעתם, לא ידעתם. לא. לא שום דבר. לא, לא. יוני, 22 ביוני. כן. שפורצת המלחמה. כן. בין ברית המועצות וגרמניה. כן. אתה, אז אני כבר לא הייתי אתה שם. אתה כבר לא היית שם. כן. אוקיי. אני באתי כאן בינואר. ינואר. 41. אוקיי. אז איך אתה מצליח להגיע לארץ? אתה בחור ישיבה, ובגלל שיש לך סרטיפיקט, מאפשרים לך לצאת? טוב, אז עכשיו אז אני אספר את הסיפור הזה. אוקיי. זה לא, אני הייתי היחידי, היו גם כמה מהם, כמה מאות, אבל לא יותר. היה לי הפספורט הפולני והוויזה לפלסטין. זה היה לי ביד. אבל מה לא היה לי? לא היה לי קונסוליה. לא היה לי קונסוליה שאני יכול להציג לפניהם את ה... כדי לקבל, סליחה, לא, א', לא היה לי את היציאה. אני צריך, זה היה העיקר. זה היה משטר סובייטי, אני מדבר כבר בליטא, אחרי שהיא איבדה את העצמאות, שהסובייטים, כן? לא היה לי, הייתי צריך את היציאה. וזה היה קשה מאוד. ואחר כך הייתי צריך לקבל גם כן את ויזות מעבר. מעבר, זאת אומרת, דרך טורקיה, דרך טורקיה, סוריה, עיראק, כל מיני דברים. אבל הסרטיפיקט היה עוד בטוח, כן? וזה צריכים קונסוליה. אז איפה זה הקונסוליה? הקונסוליה... ‫היתר יציאה קיבלתי בווילנה, ‫וזה היה קשה מאוד. ‫כל שבוע הם אמרו ‫שאנחנו צריכים לבוא לרעיון ‫במשרד ההגירה של הסובייטים. ‫וכל מיני שאלות, ‫למה אתה רוצה לעזוב את הסובייט... ‫אז רגע, אנחנו מדברים על ה-NKVD גם? ‫זה ה-NKVD. ‫זה היה ה-NKVD? ‫זה במשרד החקירות. ‫והתשובה הייתה, אני רוצה, ‫כל החיים שלי למדתי להיות רב, ‫אני רוצה להיות רב. ‫מסיבות דתיות. ‫-דתיות. כל שבוע היה כל הסיפורים האלה. ובכדי לשכנע אותם,
אני סתם מספר מקרה מיוחד. כשאנחנו נדעתי, אז התחלנו לגדל זקן. יש לך זקן, אני רוצה... ורעות. מגבעות כאלה. אני לא יודע מי מומר כמישהו גילה להם את הסוד. החבר שלי היה לו כבר זקן כהוגן, והוא בא לביקור השבועי הזה, כמו שקוראים, אז הפקיד אומר לו, טוב, טוב, נדה אובריציה, זה אני זוכר ברוסית, אתה צריך תשאים. להתגלח. טוב, קיבלנו את כל את הדברים האלו. אני רוצה לשאול, בהקשר הזה, שבכל זאת אתם חיים תחת משטר סובייטי, yeah. אמנם חייתם לכם באיזו יחידה סגורה של הישיבה, הייתם yeah. עולם בתוך עולם, ואמרת שלא היה לכם כל כך מגע yeah. בסביבה, בכל זאת שלטון סובייטי, סטלין, קומוניזם, הדברים האלה זה משהו שאתה מתוודע אליהם, שומע, סטלין מככב שמה? שבא? סטלין מככב שמה? הדמות שלו. כמובן. ואיך זה משפיע עליכם? זה מרשים אתכם? זה לא נוגע אליכם? לגלוג. ולגלוג על סטלין? תאמיני לי. תאמיני לי שאני משחזר את הדברים האלו. אז? היינו שומעים את זה, אבל בינינו ובין עצמנו, עד כמה שהם טיפשים. מה, על הקומוניזם? אתן לך דוגמה, דוגמה. אני אמרתי לך, יש לי קרובים ברקישוק, כן? והדוד שלי היה עשיר מאוד. ברקישוק זה, ברקישוק זה, היה יהודי חיית שהבן שלו במלחמת העולם הראשונה נשאר ברוסיה. הבן שלהם. והבן שלהם עלה לעלייה, אני אומר את זה בקיצור נמרץ, הוא עשה, נעשה מפקד חיל האוויר, מפקד שמושקביץ', שהעיתונות הליטאית היה בעמוד הראשון עם הצילום שלו וכו' וכו'. אבל ההורים שלו נשארו ברקישוק יהודי חייד. המשפחה שלו, של הגנרל הזה, הוא בא ליומיים, אז היה נוחק לעיירה. החנויות, הכל, הכל, הכל. והמשפחה שלו נשארה איזה כמה ימים, אבל איפה מוצאים מקומות? התאכסנו בבית של הדוד שלי. הם פינו את הבית, ודיברו עם הבת, הבת הייתה בת 16, בת 17 או 18, אני לא זוכר, אבל ככה. ושאלו כל מיני שאלות, מה שניבא במוחי. הבן דוד שלי שאל אותה, זה. על שאלה אחת היא לא יכלה לענות. אז היא אמרה, כן, זאת היא שאלה, אבל אני בטוחה. אם היו שואלים את סטלין, סטלין בצ'ישקה, סטלין אומר את העולם, אז היה לגלוג, ממש לגלוג. שמש העמים. כן. לגלוג גם על הקומוניזם? גם על התפיסה הקומוניסטית? כן, כן, כן. כי היו יהודים שנתפסו. את יודעת את הבדיוק. אני לא צריכה לספר לך שהיו הרבה יהודים שנתפסו לקומוניזם, לאידיאולוגיה. בתוך תוכם, אם הם מאמינים בזה, אני לא יודע. היו יהודים. אוקיי. את יודעת את כל מיני בדיחות באותה תקופה שזה היה, שאמרו שבמשטר, יש משטר כל נדרי וכל... מה זה היה? שם, אבל זה לא חשוב. אז מאיר, אתה מתאר לנו ריטואל שבועי שאתם מנסים להשיג היתר יציאה מהסובייטים, ובסופו של דבר מצליחים? כן. בסופו של דבר, השגנו כמובן את היתר יציאה. אפיזודים כאלו, אנחנו נסענו כפי, את יודעת, כבר אמרנו דרך אודסה. רגע, אז מי... דרך מוסקבה. מפלונגיאנג? כן. אתם עוברים דרך מוסקבה לאודסה? כן, דרך פלונגיאנג לאודסה. אבל לפני שאודסה,
אז היינו במוסקבה, היינו במוסקבה בערך שבוע ימים. ואני רוצה מה שנחקק בזיכרונים. היה עוד סיפור אחד. במשפחה שלי, למשל, אבא ואמא ואחיותה, היה להם ויזות אמריקאיות. מה, אפי דיוויד? כן, הרבה אנשים, הם לא היחידים. היה להם קרובים באמריקה? בבקשה? היו קרובים באמריקה? היה להם קרובים, כמובן. יש עוד משפחה גדולה באמריקה. הייתה משפחה גדולה. כן. והם שלחו להם... הם שלחו להם ויזות, והם קיבלו את הויזות. והויזות האלו נמצאות באמבסי. איפה באמבסי? במוסקבה, לא היה שום אמבסי אחר. ואם היו יכולים להגיע למוסקבה, אז היו יכולים לנסוע לאמריקה ולהינצל. אבל איך... הם לא יכולים להגיע. איך יכולים להגיע? ושנית... ואתה ידעת מזה? כמובן שידעתי, כתבו לי מאמריקה. ואם אני יכול לקבל את העתק או מספר, אז ייתכן מאוד שהיו מקבלים את היציאה. אז היה מאוד מאוד חשוב להיות בקונסוליה אמריקאית במוסקבה, ולוודא את זה, ולקבל אולי איזה מסמך שיש להם. הדבר הראשון שהגעתי למוסקבה, כמובן עם כל הקבוצה, אז היה למחרת, אמרתי, אני רוצה ללכת לזה. ביקשתי את הכתובת, איפה שהם, והלכתי לאמבס האמריקאית לבדוק. אז את צריכה להבין את המצב שלי. בחור צעיר, רעב, לא רק רעב, עזוב, מצב כזה מבולבל, ללא הורים, לא שום דבר, לא. ונכנס לקונסוליה. ‫ואמרו לי להיכנס בחדר הזה, ‫הפקיד הזה מטפל בעניינים, ‫ומדבר באיזה שפה אני מדבר, ‫מדבר ביידיש, בעברית, בפולנית. ‫רוסית לא ידעת. ‫-רוסית לא ידעתי, ‫אצלם זה אנגלית, אנגלית, ‫דעתי כמה מילים באנגלית פה, בום, בום. ‫ואני חלמתי על הרגע הזה שאני אוכל לפתוח את הדלת ולהיכנס לדבר עם האדון הגדול שגורל חיים שלהם בידיו. אני נכנס לחדר ויושב גוי כזה מולי, לא קם חס ושלום. אמריקאי? כן, אמריקאי, תראי, תסלחי לי, עוד הזוהה. עם הרגליים? על השולחן. רגליים? על הפנים שלי. נו, איך אני... ‫כשאני חושב על זה היום, ‫אז אני אומר, ריבונו של עולם, ‫מוכרחים להאמין, ‫בא בן אדם שלא יודע את השפה, ‫והוא בידיו של בן אדם הזה, ‫והוא מקבל את פניך ‫עם, עם הרגליים על הפנים. ‫אבל את רואה. ‫ולא הצלחת. ‫הצלחתי, אבל בינתיים פרצה מלחמה. ‫אז זאת אומרת, בשגרירות כן הצלחת. ‫-כן, כן, אני העברתי להם את כל המסמכים. ‫העברת להורים את המסמכים. ‫-כן. ‫אז הצלחת להעביר להם את המסמכים. ‫כן, הצלחתי משתי סגיזות. ‫-רגע, אנחנו נחזור להורים תכף. ‫-יא. ‫אז אתה במוסקבה שבוע, ‫ומשם אתה מגיע לאודסה. ‫אתם קבוצה של בחורים? ‫-כן, משם לאודסה. ‫אתם קבוצה של בחורים? ‫-כן. ‫כמה מדובר בזה? אני אגיד לך, אחת מהחבורה ששמעת עליהם, מכל מיני שונים, הרב יוגל, ראש ישיבת צלונים, הרב שח, זה מה ששמעת עליהם. אה, הוא היה ביניכם גם? כן, בקבוצה הזו. היה אחד שאחר כך נודע, ‫הייתה בקבוצה הזו זוג ‫שתמיד התבודדו. ‫הלו נסענו ברכבות, ‫ונסענו ונסענו ונסענו ונסענו. ‫אבל אתה אומר קבוצה, ‫מדובר על עשרות? ‫-מה? ‫אתה אומר קבוצה, אז היו עשרות? ‫עשרות?
עשרות, כמה בערך מבחינת מספר אנשים אנחנו מדברים? שאנחנו, בקבוצה שלי, בקבוצה שלי אולי היו 40 חבר'ה. 40-50 אולי. 40-50 תלמידי ישיבה ורבנים. כן, וגם רבנים. נכון, נכון. אבל היו גם כן מסוגים אחרים, חלוצים. כן, אפשרו גם להם. כן. היה, את לא תדעי את זה, אולי כן. הוא היה מפקד, אחרי יאיר שטרן. המפקד של הלכי? של הלכי, לא היה, לא, לא שמיר. רזיאל? לא, רזיאל היה באצל. אני אומרת, רזיאל היה באצל. רזיאל היה באצל. או ייתכן מאוד שהוא היה מאצל. מאצל? אוקיי. אבל היה קבוצה ש... בכל אופן, הוא היה אחד המפקדים של אנגלים, שאנחנו היינו פה כבר. פרסמו את הצילום שלו והשם שלו. הוא היה בקבוצה שלנו, זה לא חשוב. ואתם מגיעים לאודסה. מגיעים לאודסה, מאודסה. כמה זמן הייתם באודסה? סבנטיה, את שאלת אותי שם האונייה. כן, אבל כמה זמן הייתם באודסה בערך? זמן קצר? מעט, לא זכר. מי דואג לכם שם? מי דואג לכם שם באודסה? מי? כן. מי דואג לכם? מטעם, אני לא יודע אם זה היה, מטעם הסוכנות. בסוכנות, מטעם הסוכנות. כן. ואז אתם בספינה לאיסטנבול. כן, סבנטיה היה השם. מאודסה לאיסטנבול. מאודסה לאיסטנבול. כמה זמן באיסטנבול? באיסטנבול היינו גם איזה שבוע ימים או 10 יום. תחושה של שחרור, הקלה, שמחה שאתם מגיעים לזה? כן, בהחלט. כן? בהחלט. ההורים ידעו שאתה יצאת? ‫אם כן. ‫-כי אתה אומר שיצאת לפני שפרצה המלחמה. ‫כן, כמובן. ‫אז הם ידעו שאתה כבר בדרך לארץ כן, ישראל. ‫-כן, כן. ‫ההורים ידעו. ‫-כן. ‫אוקיי. מאיסטנבול אתם יוצאים ברכבות, ברכבת. ‫-ברכבת. ‫לדרך סוריה, נכון, לבנון. ‫-סוריה, לבנון. ‫דרך המעבר בראש הנקרה? ‫לפני כן אנחנו... ‫-we landed in... ‫ביירות. ‫בביירות. ‫-אנחנו ירדנו ברכבת בביירות. ‫אוקיי. כן. ‫ושהיתם בביירות? ‫-בביירות היינו... לא, רק... ‫מעבר? ‫-רק מעבר, ובביירות אנחנו ראינו ‫בפעם הראשונה אוטובוסים ‫עם אותיות עבריות. ‫-אה, בביירות. ‫וכתוב על זה אגד. ‫-אגד. היו מגיע עד ביירות? ‫בביירות אנחנו נסענו והגענו ל... ‫ראש הנקרא, למרות שלא ברכבת, ‫רק באוטובוסים. ‫באוטובוס הגעתם? ‫כן, באוטובוסים, ראש הנקרא, ‫קיבל, קיבל פקיד הגירה אנגלי, ‫אנגלי, ושאל אותנו אם יש לנו סיגריות, ‫אם יש לנו אלכוהול, אני זוכר, ודיבר... ‫מתי הגעתם לארץ? ‫-והוא דיבר, הוא דיבר עברית. ‫-כן. ‫-כן. ‫באיזה חודש אתה מגיע לארץ ישראל? ‫41? ‫-אני חושב שזה היה באפריל או משהו. ‫-אפריל, אביב. ‫כן, אביב. ‫אתה זוכר את היום שאתה מגיע לארץ? ‫לא. אני זוכר שהגעת, ‫אבל את היום לא. ‫היו צריך, לא שמרת על המסמכים. ‫לאן הגעת? לישיבה בפתח תקווה? ‫פתח תקווה, יש לי דוד. ‫-כן. ‫זה דוד שלי. ‫אז הגעת לדוד בפתח תקווה? ‫בפתח תקווה הגעתי, ‫ומשם עברתי לירושלים. ‫ומה עשית? ‫אז אני כבר יכול לדבר ‫על התקופה הזו? ‫רגע, אז רק ברשותך, ‫על התקופה הזאת אנחנו נדבר ‫ממש בקצרה. כן. ‫בסדר, בכמה משפטים. ‫על כמה משפטים על איזו תקופה? ‫בואי נדבר קודם כל ‫על התקופה של עדיין מלחמה, ‫עד, עד סוף המלחמה. כן. ‫אתה מגיע לפתח תקווה, ירושלים, מה, ‫עדיין ישיבות? ‫אתה במסגרת כן. של ישיבות? ‫-כן. ‫ואתה מסיים ישיבה? ‫כן, אני עובר מישיבה, ‫אני הלכתי לאוניברסיטה. ‫מה למדת? ‫מתמטיקה, פיזיקה. ‫זה שינוי מאוד דרמטי. ‫בבקשה? ‫זה שינוי כן, מאוד לא, דרמטי. ‫-כן, לא, לא, לא. ‫בשבילי זה לא היה דרמטי. ‫לא? ‫בשביל הקרובים גם, ‫אני תמיד אמרתי להם,
אני רוצה השכלה כללית, אני לא רוצה להישאר בישראל. זה לא היה כרוך באיזשהו משבר אמונה? לא, או לא. או בהתפקרות? לא, לא, לא. פשוט לא. רצית השכלה לא, כללית? לא, זאת הייתה חלום חיי אפילו לפני המלחמה. ההורים ידעו מזה? ההורים ידעו מזה והשלימו עם זה ואמרו לי שזה יבוא שלב כזה וכזה. אבל אחר כך הייתה מלחמה. אז למדת באוניברסיטה, כן. מתמטיקה ופיזיקה. אצל פרנקל, פרנקל, פרופסור פרנקל, פרופסור פקטה. ואחר כך אתה מתגייס גם לצבא? לא, אני לא התגייס לצבא, אבל בקצרה עם זה אני לא יודע מה סדר הדפיות. אבל בהמשך הלימודים, זה היה בשנה הרביעית כבר לימודים. אז אני קיבלתי... ‫איזה בחור הוא בא אליי ואמר לי ‫שהוא קיבל מידע עליי כך וכך וכך, ‫ואם אני מעוניין בהצעה, איזו הצעה, ‫אז הוא אמר לו, ‫אבל זה צריך להיות עכשיו, ‫לא למחר, לא למחרתיים. ‫וזה היה מטעם הסוכנות, ‫והיה פעיל מאוד מאוד הבן של הרב הרצוג, ‫זה שנפטר. ‫חיים הרצוג. ‫חי, לא, יעקב הרצוג. ‫-אה, יעקב הרצוג, שהיה משרד החוץ. ‫ואמר, מה זה? ‫אז הוא אומר, אתה צריך רק להחליט דבר אחד, ‫אם אתה רוצה לצאת לאיזה משימות. ‫אם אתה מעוניין בזה, ‫אז אתה תיפגש עם יעקב הרצוג. ‫הוא יודע כבר עליי. ‫כך הוא אמר לי, יעקב הרצוג, ‫באתי יעקב הרצוג וזה יעד ככה, ‫שלצאת לחוץ לארץ. ‫על איזה שנים אנחנו מדברים? ‫זה היה תכף אחרי מלחמה. ‫מלחמת העולם או מלחמת השחרור? ‫לא, העולם. ‫-מלחמת העולם, ב-45? ‫לא, זה היה עוד בתקופת האנגלים. ‫-האנגלים, אוקיי. ‫כמובן הטרור היה בארץ כבר. ‫לצאת לקמפס, זה היה אז ש... ‫-מחנות העקורים. ‫-מחנות העקורים, ‫בכדי לעמוד על טבעם, דבר אחד, ‫הייתה שיחה ארוכה, ארוכה מאוד. ‫אני אודה ולא... ‫כן שוב, זאת משימה גדולה מאוד. ‫אני לא אגיד לך על פטריוטות, ‫אני לא אגיד לך על הצלת יהודים. ‫הייתה לי מטרה אחת לנגד עיניי. ‫למצוא את ההורים? ‫למצוא את ההורים. ‫אז יצאת למחנות? ‫למצוא את ההורים, למצוא את הקרובים, ‫ויצאתי לחוץ לארץ. ‫אז לאיזה מחנה יצאת? ‫הייתי בכל מחנה. ‫הייתי בלינץ גם כבירסט. ‫רגע, יצאת לגרמניה? ‫גרמניה. ‫גרמניה, לא גרמניה, ‫הייתי בגרמניה והייתי באוסטריה. ‫זאת אומרת, עברת בין המחנות? ‫בין המחנות, אחת-אחת. ‫זה היה אחת. כמה חודשים או כמה שנים? ‫לא, זה היה בערך שנה. ‫שנה. איזה מחנות עקורים? ‫כולם. ‫הגדולים? ‫הגדולים, קטנים גם כן, ‫אבל הגדולים, כולם. ‫ומה עשית? מה היה התפקיד שלך? ‫התפקיד שלי זה היה... ‫לקחת את ה... ‫נו, איך קוראים לזה? ‫את זה מה שאת עושה לי עכשיו. ‫קורות חיים. ‫-כן. ‫קורות חיים. ‫ובסוף, בסוף של הדבר, ‫אם... ‫גם כן, מי היה, פעיל או באיזה משפחה, ‫הכול, הכול, הכול, הייתי... ‫ישבתי ממש... ‫-לסוף מידע. ‫שעה שלמה עם כל לרעיין, אחד. ‫לרעיין. ‫-לרעיין ולהגיד, ‫אם הוא מעוניין לבוא לארץ ישראל. ‫-אה, לעודד? ‫-כן. לעודד. ‫ואת כל החומר הזה אני העברתי ‫על הרכז של החטיבה הזו, ‫מה שאני עבדתי, ‫בשם יעקב גריפל. ‫זה אומר לך שמשהו? ‫לא? ‫הוא היה מאוד מאוד פעיל ב... ‫יכול להיות. ‫מאוד פעיל. ‫במחנות העקורים. ‫כן, במחנות העקורים. ‫את החומר הזה אני העברתי אליו, ‫וכמובן שהוא היה... ‫הבן אדם שחילק לי את התפקידים. ‫אני עוצרת אותך, ‫ואנחנו תכף נתחבר לזה בחזרה. ‫אני רוצה בכל זאת, ‫כי קפצנו ל-45, yeah. ‫אני רוצה להחזיר אותנו ל-41, ‫לשנה שאתה מגיע לארץ. ‫-יא. Yeah. ‫עכשיו, בארץ ישראל, ‫41 כבר הזכרנו, ביוני פרצה המלחמה ‫גם בין ברית המועצות לבין גרמניה. ‫ואז גם אזורים שלמים ‫שהיו תחת השלטון הסובייטי ‫נכבשו על ידי הגרמנים, ‫ויהודים גם הושמדו שם. ‫קודם כל, כשאתה מגיע לארץ ישראל, ‫שומעים יותר... ‫זו תקופה, המנדט הבריטי, ‫בריטניה במלחמה עם הגרמנים.
אנשים פה מצד אחד ביישוב, אתה יודע, את הסיסמה של בן גוריון הייתה, נלחם באנגלים כאילו שאין מלחמה, ונלחם, נכון, כאילו. ידעתם יותר מה קורה במלחמה, בזמן שאתה בארץ? שאני הייתי בארץ. כשהגעת לארץ. בסדר גמור. מבחינת מה ש... איך הייתה האווירה, מה ידעו, מה אתה הרגשת, מה חשבת, מה ידעת מהרגע שעלית לארץ לגבי ההורים, או שברגע זה, מהרגע שאתה עולה לארץ, אין לך יותר מושג מה קורה עם ההורים והאחיות שלך? אם אנחנו ידענו. כן. מה אתה יודע מהרגע שאתה עולה לארץ? שאני מגיע, שאני הגעתי לארץ, זאת הייתה עוד לפני מלחמת גרמניה ורוסיה. כן. נכון? שהם נמצאים במקום איפה שהם נמצאים, כמובן שזה לא, עוד לא היה שום עקורים ו... לא, הייתה עוד מלחמה. מלחמה? לא, אבל תראה, כל עוד היית שמה, בליטה, תחת שלטון סובייטי... כן, מה אני ידעתי על... מקורות המידע שלך היו סובייטים. כן. מה שסובייטים אמרו. כן. עכשיו אתה עובר למדינת פלסטינה שהיא תחת המנדט הבריטי, ומקורות המידע זה כבר משהו אחר לגמרי. הבריטים עכשיו במלחמה. נכון. אז אני שואלת אם ידעת קצת יותר על מה קורה בחזיתות השונות, במלחמה הזאת, במלחמת העולם, ברגע שהגעת לארץ. לא. לא? לא. אוקיי. ומרגע שאתה מגיע לארץ, כן. כבר לא ידעת מה קורה עם ההורים והמשפחה, כי בבריטניה במלחמה, עם גרמניה... כן, אבל פה ושם היה דואר. עדיין במש... בארץ ישראל. בארץ ישראל, בפלסטיין. לא, הייתה עוד התכתבות עם ההורים? כן, זה, אבל זה לעתים רחוקות מאוד. אבל ניסו, הם ניסו לכתוב, ואנחנו ניסינו לכתוב. וזה היה ממש טיפין-טיפין. ומה ידעת, ברגע שאחרי שפרצה המלחמה? עם גרמניה? כן, מה ידעת, ניתק... כלום! אז מאז בעצם אתה חי... מהרגע שהייתה מלחמה בין רוסיה לגרמניה עד סוף המלחמה... לא ידעת. לא ידענו כלום. אז זאת הסיבה גם כן, מה שהיה עליי. כן, ומה תיארת לעצמך? מה חשבת? על הגרוע ביותר. כן חשבת על הגרוע ביותר? כמובן. כמובן. או שחשבת שאולי שמה הצליחו... קיוויתי, התפללתי. עכשיו, בארץ, בארץ ישראל, כבר הגיעו ידיעות על מחנות השמדה, שמעת כבר על... אני לא מדברת בסוף המלחמה, לאורך השנים. אתה נמצא פה... לפחות עוד 4 שנים שיש מלחמה yeah. שם באירופה, שממיתים יהודים בגז, בורות הריגה, כל... ידעתם כבר פה בארץ? ועוד איך. האמנת לזה? ועוד איך. והאמנת? אבל רגע אחד, ידענו לא באופן... זה אפילו לא דומה לידיעות מה שיש לנו... היום, ברור. מה שיש לנו היום. ברור. היה מקרה, ואני רואה כבר, אני מתאר לעצמי שאת מודעת לכל הפוליטיקה הזו יותר ממני. אני בדעה, אני יכול להגיד לך זה, עד כמה זה חשוב, אני בדעה שלא רק אני ידעתי, שנודו לנו, אגיד לך את המקורות אפילו, אבל בוודאי בראש ובראשונה בן גוריון ידע. ההבדל היה רק... שבן גוריון פחד שזה נו יגרום צרות צרורות למפעל הציוני. פשוט מאוד, הכל התרכז על שם, ומאשימים את זה בן גוריון עד היום הזה. אני רוצה רק... מאשימים כביכול, חלק מהטענות, זה שהיישוב התעלם. כן, וגם נכון. וגם יש את הוויכוח הגדול, נכון, כמה יכלו לעזור. נכון, נכון. יש ויכוח. מפני שהדרכים, גם הכספים, גם עבודה, גם המאמצים, האדירים למפעל הציוני, עכשיו זה הכל ילך לצד ההוא, לניצולים. מה היו מקורות המידע שלך? למשל, היה יהודי אחד עוד לפני, מעניין, זה קורונה שלי הלך. רק לפני שנה, שנתיים, דיברתי איתו,
שהוא בא באמצע מלחמה. יש יהודים שצריך... והוא הופיע בבית קולנוע אחת, בשבת. את יודעת על המקרה? יש סיפורים על כל... כן, אני הייתי... אחר כך הוא נסע ידיד שלי. הוא נפטר בטורונטו. והוא יצא משם. הוא יצא משם, בדרך איזה ניסים, ברח פה, פה. אז בן גוריון אמר לו, אתה שקרן. לא, אמינו. ואל עוד פעם שאל תופיע. אני שמעתי את זה. ככה הייתה פוליטיקה, אבל אנחנו ידענו שיש דבר כזה. והאמנתם. כי יש מקומות שלא האמינו. לא. האמנתם. אני יכול להגיד לך, אני והמסעדה של אמנו. אמנו בזה, שזה היה מקום מאוד מאוד סביר להניח שזה נכון. מפני שחלק מהפעולות האלו זה היה בעבר. כן. עכשיו, עד 42, עד הקרב באל-אל-מיין. עד 42. כן, עד הקרב באפריקה, בצפון אפריקה, באל-אל-מיין. אל-אל-מיין, אל-אל-מיין, כן. כן, היה גם סכנה שהגרמנים את אומרת לי. יגיעו גם לפה. את אומרת לי. אתה זוכר, היה חשד שאתה זוכר את זה? אני בעצמי. היה מתח? ועודך. ועודך, אני זוכר שהייתי בחיפה. אצל הבת דודה שלי, הם גרו בחיפה, אם כבר לא בחיים, אז היא אמרה לי, תבור, תגורו אצלי, ברגע שהייתי עם המדע, אנחנו נברח כאן דרך הערים וכו'. ודאי. אז ממש חששו שהגרמנים יגיעו. חשש עצום, גדול. שהגרמנים יגיעו. Yeah. וכשיש את כל הניצחונות האלה, כמו באל-אל-מיין, ואחר כך ב-43 בסטלינגרד, כן. הייתה תחושה של שמחה, הייתה תחושה... כן, כן, כן. הבחורים שהתגייסו לבריגדה, לצבא הבריטי, כן. גם זה זכור לך, האווירה הזאת, או שהאווירה הייתה שנלחמים עוד בבריטים, באמת. איך הייתה האווירה בארץ? מצד אחד, כמו שאמרתי, מתחוללת מלחמה, ובחורים מארץ ישראל מתגייסים גם כן להילחם. כן. מצד שני, המנדט הבריטי, הספר הלבן, הגבולות. לפי עניות דעתי, לא, זה רק עניין של אינדיבידואל. זה שני דברים לחוד. איך אתה הרגשת? זה כאילו אני מאמת מה שאמר, שאנחנו נלחמים בבריטים. וזה באמת נכון. כך הרגשת גם? זה סכנת מוות. סכנת מוות, יש היטלר וכו' וכו'. הדבר השני זה דבר אידיאולוגי, פשוט מאוד. זה לא היה כל כך מוות. גם החיים היו בסכנה, אבל זה לא היה הייתם. אני רוצה גם לשאול, כשהגעת לארץ, איך הרגשת בארץ? קודם כל, איך התייחסו אליך הצברים שהגעת לפה? כן. אתה סטיגמה עליך של עולה חדש, פולני, גלותי, היה משהו כזה? או שכאילו... לא, לא זה ולא זה. הרגשתי שמתייחסים אליי כאילו פליט. ככה הרגשת? כשניצלתי בגי הרגעה או משהו. Mm-hmm. תראי, היישוב היה מודע מאוד מאוד לדברים האלו. מה שהוא לא ידע זה על המסריפות ודברים כאלו. אבל באופן אישי, הרגשת שמתייחסים לך כפליט וזה הפריע לך, או זה היה באמפתיה שהתייחסו אליך? לא, באופן אישי, כפי שאני משחזר את זה, אז התקופה הראשונה שאני קורא לזה, השבועות הראשונים שהתייחסו אליי באופן מיוחד, הייתי אובייקט של אנשים שלא מכירים אותי אפילו, להגיד, או, זה... זה כזה וכזה. Yeah. כי, וזה שהגיע כמעט בדקה ה-90. נכון, נכון. עכשיו, בעצם הדבר ש... אני לתת לך רק דוגמה ש... נחזור לתקופה הזו שאני נכנסתי לליטר לווילנה, ומווילנה נסעתי לרקישוק לקרובים שלי. כן. נסעתי באוטובוס, באוטובוס. בדרך אז עברו איזו עיירה, אני חושב שזה היה אליטוס או משהו. ובאוטובוס נוסעים יהודים, אז אני... אז ראו שאני לא עוזר,
‫כשהצגתי את עצמי, ‫שאני בא עכשיו מווילנה, ‫אז כולם התנפלו עליי, ‫וכולו וכולו. ‫אז היה יהודי, משתו והבן, ‫אני רואה אותם, ‫שירד מהאוטובוס לעיירה לפני רקישוק. ‫אני המשכתי, אבל... ‫אז הוא בא ונתן לי 100 ליט. ‫זה כמו 100 שקל, ‫אני יודע מה, אולי יותר. ‫ליט היה... ‫אמרתי, חס ושלום, ‫תודה רבה לך, אני נוסע לדוד שלי, ‫והוא ידע מהדוד שלי. ‫הדוד שלי היה מפורסם בכל הזה, ‫הוא היה איש עשיר מאוד, ‫כפי שאתה יודע. ‫זאת אומרת, תעשה לי טובה. ‫תעשה לי טובה, תיקח את זה, ‫תיתן את צדקה, תעשה, אבל ככה, ‫שאני זכיתי לראות בחור צעיר ‫מגיע התופת הזה. ‫תעשה לי טובה. ‫מה אתה אומר? כבר בשנה הזאת. ‫-כן, זה היה בזמן התחלת המלחמה. ‫נחזור לארץ, שאלת באמת על הצברים. ‫-כן. ‫הרגשת כשהגעת לארץ, ‫אתה מנותק מהמשפחה, ‫היו לך קצת, הייתה לך קצת משפחה פה בכל זאת. ‫-כן, כן. ‫הרגשת בודד מאוד, ‫או שבכל זאת התחררת מהר? ‫תראי, זה שני דברים. ‫בודד אני לא הרגשתי, אבל... ‫הרגשתי שכולם הלכו ממני. ‫זאת אומרת, הייתה כל הזמן חרדה, ‫כי בעצם כן. לא ידעת גם מה קורה איתה. ‫כן, נכון. Mm-hmm. נכון. נכון, נכון. ‫אז נחזור ל-45, ‫כשהסתיימה המלחמה. ‫כן. ‫קודם כול, אתה זוכר את היום שהודיעו, ‫הייתה שמחה, יצאו לרחובות, ‫היה איזשהו... ‫כן, כמובן שזה... ‫לא, זה לא בא פתאום. ‫התהליך הזה כבר היה... ‫-זה היה תהליך. ‫כן, זה... ‫בכל זאת... ‫בכל זאת שזה היה, זה היה, זה היה, כן. ‫אתה יודע, עם כיבוש ברלין ונפילת... ‫-שמחה גדולה. ‫אין מה לדבר. ‫אבל אני מבינה ששמחה שמהולה ‫בדאגה, בחרדה, בעצם... ‫שאנחנו עוד לא ידענו... ‫-בסימן שאלה גדול. ‫עוד לא ידענו מה הייתה. ‫-עוד לא ידעתם את המשמעות שלו. ‫-כלום, שום דבר. ‫ואז לאט לאט מה התחילו להתברר העובדות? ‫מה שקרה שם? ‫נכון, גם זה לא בא באופן פתאומי. ‫אבל... ‫זה היה הלם? ‫כשדברים לא, התחילו להתברר, לא, זה נפל? ‫לא, לא, לא. ‫זה לא היה הלם? ‫-לא הלם, לא הלם. ‫לא הלם, אבל זה היה ימים... ‫התקופה הזו של המלחמה, ‫ועם תום המלחמה, אז אצלי, ‫אז היה יותר טוב התקופה הראשונה, ‫מפני שאז אני הייתי עוד בתקווה. ‫אמרת, המלחמה תעבור, ועל פתאום פה מתנפצת. פתאום אתה ידע לך שזה לא רק... אז זה היה יותר קשה. עכשיו, מתי... ב-45 אתה יוצא למחנות העקורים? ב-46, באיזה שנה יצאת? ב-46. ב-46, יצאת... סוף 45, כן. יצאת ל... כן, אני נפגשתי עם יעקב. כן, יעקב הרצוג. הרצוג, ואחר כך אני עברתי לגריפל. גריפל, יעקב גריפל, הוא היה מרכז. ונסעתי ישר לפראג. ומפראג עבדנו. במחנות העקורים. כן. היית קשור גם בארגון הבריחה? באנשים של ארגון הבריחה? לא, לא. רק במחנות העקורים. המפגש הזה במחנות העקורים, עם הניצולי השואה שהגיעו, חלק גדול הגיעו שרידים מהמחנות, חלק הגיעו שרידים מברית המועצות, זאת אומרת ש... ‫ברחו כן, את המועצות כן, וחזרו כן, משם. ‫-כן, נכון, נכון. ‫משהו אתה יכול לספר על המפגש ‫עם אותם ניצולים שם במחנות העקורים? ‫איך... אתה כבר היית 4 שנים בארץ. ‫-כן, נכון. ‫איך אנשים דיברו, ‫אנשים סיפרו מה עבר עליהם, ‫באיזה מצב הם היו? ‫אתה יכול קצת לספר על המפגש? ‫חבל שאין לי הצילום הזה. ‫חבל, איפה הצילום הזה נעלם? ‫זה לך מקרה בודד. ‫אני לא יכול ככה לגלל, ‫כאילו, לא מסוגל לעשות הרצאה, ‫איך שזה היה הרגשה יומיומית. ‫אבל זה יכול לתת לך ‫איזה מין תיאור על השאלה שלך. ‫היו לנו ידידים על יד לומז'ה, ‫היה רב פיונטניץ, ‫שם היה רב,
והייתה לו משפחה, ואנחנו היינו מאוד מאוד מיודדים. בת אחת הייתה כאן בארץ, ברכה. היה להם עוד שני בנים. בכל אחד מהם נשאר. והוא היה בלינץ. באוסטריה. ונסעתי ללינץ, ואני ידעתי שהוא שם. זה כבר הודיעו לי מקודם, אני לא יודע מאיזה מקור. והוא כנראה לא ידע שאני נמצא בארץ. היינו ידידים מאוד גדולים, אבל זה הקשר לא היה. ובאתי ללינץ, וראיתי אותו, ניגשתי אליו, מוישה, מוישה דנובסקי. איפה הוא היה? במלחמה? המוישה הזה? אני לא יודע. אני פגש אותו בלינץ. כן, אבל הוא עבר את המלחמה במחנות השמדה. לא, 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 הוא היה בגטו כנראה ככה. בכל אופן, הוא עבר, היה בלינץ. ואני אומר לך, הוא היה ידיד יום-יום ממש. ושראה אותי, אז כאן באה השאלה של אחר, איך הייתה הרגשה? יש לה צילום, איפה הוא? אין דבר. אני הרבה. הוא היה בהלם? זה מה שאני אומר לך. מסתכל עליי? כאילו קמת מהמתים. זהו זה. אבל מבחינת האנשים, הרי אתה לא עברת את המחנות ואת כל זה. אנשים שפגשת שם במחנות, באיזה מצב הם היו? מה זאת אומרת? פיזי, נפשי, איך, אתה פוגש הרבה מאוד אנשים שעברו את השואה. כן. מיד אחרי השואה, במחנות. האנשים האלה דיברו, האנשים האלה... אני לא צריך ללכת רחוק. סיפרו מעבר עליהם, או באיזה אני מצב? לא צריך, אני לא צריך אתה... ללכת רחוק. יש לי בדודה שהיא נשאר, היא עוד נשארה בחיים. אבל אני מבקשת את החוויות שלך. האם היית בשוק מהמפגש עם אותם אנשים? שלי. כן, החוויות שלך במחנה העקורים, שמיד אחרי המלחמה אתה פוגש את האנשים שיצאו ממחנות השמדה, מגטאות, מלסטות. הדבר היחידי מה ש... כל האנשים האלה, יש כמה מהם בכל מיני מקומות, כן. בכל מיני מקומות, היה שקט. שקט? סיילנט. לא דיברו. לא. ושדיברו, התחילו מהדברים הקטנים. דווקא זה, אז לקחו את זה, את זה, ואיפה אתה היית? הדברים כאלו, לא דברים יסודיים, מה סבל, מה זה. אבל הרושם הכללי, אז זה הלם. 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 למרות שידענו, הלא ידענו. מה שעבר. אבל זה היה הלם. הלם. הלם ממש. והיה קל לשכנע את האנשים האלה במחנות העקורים לבוא לארץ ישראל? לא, כלל וכלל לא. מדוע? היית חושב שהם ירצו, או שהפיתוי היה למקומות אחרים? זה היה גם, היו כאלה, כמה דברים, זה דברים מאוד מאוד ספורדיים. יש מישהו שיש לו למשל אח בארצות הברית. אז הוא רצה לנסוע. הוא רצה לנסוע לאחיו, לא לארצות הברית. לאחיו. כן, יש אנשים שהחלום שלהם היה תמיד לבוא לארץ. ויש אנשים שלא כאן ולא שם, אז נסעו לארץ. יש אנשים, אני זוכר, שהיו משפחה בעצם, אמרו שהם מפחדים. מסכנה אחת לקפות לזה, זה היה משפחה. כן, זה היה משפחה אחת, עוד לפני מדינת ישראל. קרן, אבל המצב פה לא היה פשוט. כן. היו גם פה מאורעות ו... נכון. עכשיו, אתה אמרת, מאיר, שאחת הסיבות שרצית לנסוע למחנות העקורים, זו הייתה סיבה אישית. כן. וזאת הסיבה שעוד קיווית למצוא מישהו בני ביתך. כן. אני מבינה שלצערנו התקווה הזאת הכזיבה ולא מצאת. מה אתה יודע או מה למדת אחרי המלחמה, מה עלה בגורל ההורים, האחיות, או האחיות שרדו?
אחיות שרדו? שלי? כן. אף אחת לא שרד. הצלחת לקבל, למצוא איזשהו, אחרי המלחמה, לאורך השנים, הצלחת לקבל איזה מידע, לדעת מה, מה קרה? לא, זה היה שאני ביקרתי אחרי המלחמה. כשהיית, נסעת גם ללונדון? ב-46 נסעת ללונדון? בבקשה, כמובן. אז בוא ספר על זה. ב-46 הגעת ללונדון? אני הגעתי בלונדון ב-47. אוקיי. כן. בוא ספר על הביקור. קודם כל, איך היה לחזור פתאום? כן, לי? אני הגעתי ב-47. הכל היה חרב. הבניין שאנחנו גרנו, עמד על תילו, וגרו שם אנשים, גויים, גויים פולנים. הישיבה נמחקה. זה מגרש עצום, גדול, בניין. כמובן, כל הבניינים האלו נהרסו. המבנה הזה, כאן הייתה ישיבה, כאן הייתה תלמוד תורה, עשר כיתות שאני אמרתי לך. אחר כך היה בית המדרש הגדול, אחר כך היה בית חולים היהודי. זה היה, זה הכל נהרס. ופגשתי שם במקום איפה שהייתה ישיבה, אז גויה אחת, מבוגרת כבר, אמרה לי שהיא זוכרת את המקום הזה, מפני שהיא גרה כאן הרבה שנים, וכאן היו אנשים צעירים שהתפללו כל היום. כך היא זכרה את המקום. היו עוד יהודים בלומז'ה שהגעת ברבה? אף אחד. אף אחד לא חזר? אפילו אחד לא. אפילו אחד לא. כשאני הייתי בלומז'ה, ראיתי על הקיר, אחד מהקיר, סלוגנס, נימה ז'ידוף, נימה מידוע. בלי יהודים? תתרגם? אני לא דובר... אין יהודים, אז אין סבון. אני נכנסתי לראש העיר, אני ביקשתי רעיון אצלו. אני אמרתי, אני מחוץ לארץ, אני דיברתי, התחלתי לדבר אנגלית, לעשות רושם. למרות שהיו יהודים, אנשים שפחדו במקומות מסוים להסתובב בפולין אחרי המלחמה. היו, כן. כן. האנטישמיות והפרעות. נכון, נכון, אני שמעתי, אני שמעתי על זה שהייתי, ואומרים לי לא להשתולל. לא פחדת? לא פחדתי. הייתה לי הרגשה כזו, הייתי... ידעת על הפוגרום בקלץ? בקלץ, נכון. אני אגיד לך את האמת, אני הייתי במצב כזה, כאילו... אדיש? לא אדיש. אני לא יודע, אני לא פסיכולוג. כאילו, אני חלק מהם. אלו שאני מסתובב, אבל אני חלק מהם. מה זאת אומרת? לא, לא, זה לא השפיע עליי כלל וכלל. אז פגשת את ראש העיר? כן, פגשתי את ראש העיר. אני רציתי לקבל מפות מהמקומות האלו, שזה יהיה ממש איפה זה היה, זה נמחק, זכר לנשאר. וידעת מה קרה ליהודים בלומז'ה? זה מה שאני רציתי להגיד לך. בין השאר, אני אמרתי לו, תשמע, זה לא רק עניין של מלחמה או במלחמה, זה כל מיני דברים. אתם, הפולנים, אתם אנטישמים, אתם שונאים. שונאים את היהודים ללא שום סיבה, אני לא יודע מה, אבל אתם שונאים את זה. ואתם מורישים את השנאה הזו מדור לדור. הוא ממש ליווה. אז הוא שואל אותי, איך אתה מגיע למסקנה? אמרתי, אתה עשית את זה. תראה, על הקיר, כן, כשאני שאלת אותך, מה זה, אתה אמרת לי, מה, מי כותב איזה פרחחים? הפרחח הזה לא ראה יהודי מימיו. שהפרחח הזה נולד כבר בלומז'ה, כבר לא היה זכר של יהודי. יודן ריין. אז איך הוא ידע להגיד את זה, נימה ז'ידוף, נימה מידוע? הוא נשאר חיוור כמו, כמו זה. אז מאיר, מה למדת? מה קרה לבני המשפחה? מה אתה יודע היום בדיעבד? בדיעבד, שאחרי המלחמה הייתי בפראג, ושם התיידדתי עם אחד, גם כן שהוא נשאר במלחמה.
קגנוביץ' הם גרים עכשיו בארצות הברית, והוא אמר שהוא ראה את אבא שלי בחודש אלול. בספטמבר? 41. ואחר כך בסוכות, אז הוא פגש מישהו, אני יודע מי זה, שהוא אמר שאבא שלי והמשפחה, אז בראש השנה הביאו אותם לפונר. לפונר, ליד וילנה. והוציא אותם להורג, גם האחיות? גם האחיות. ההורים והאחיות. וגם דודים, דודות. זה בוודאי. תגיד לנו קצת משהו ככה מהזיכרון שלך, מהדמות של אבא, מהדמות של אמא, מהדמות של כל אחות. משהו שאתה זוכר מכל אחד מהם. אבא שלי, אבל כל... מתאר את עצמי שכל בן שישב על כיסא ושואלים אותו, אז בוודאי הוא יחזור, בוודאי הוא יחזור על ה... אתן לך דוגמה, והיו לי טענות, לא טענות, אפשר להגיד טרוניות לאבא שלה, לאיזה רקע. כפי שאני אמרתי לך, אנחנו גרנו לסנטורסקה פה, והיו צריכים ללכת ככה. ככה וככה, וכאן הישיבה, בערך הזה. היית הולך עם אבא. אז היו הולכים על מדריכה, במדריכו הולכים אנשים, יהודים, גויים, מישהו. כל אחד שעבר עלינו, כל הזמן ראית אותו. ג'ינדברי. מברך. מברך להגיד לו גוד מורנינג. בין הגויים היו הרבה יהודים גם כן. אתה אבא של חאוטה? גוד מורנינג, רב חיים, רב ינקל, גוד מורנינג. אמרתי, אבא, אחרי הכל, יש לך סטטוס בעיר, אני לא צריך להגיד לך מי אתה, מה אתה, ומה התושבים שמכירים אותך, אני כבר לא... מה אתה? למה אתה צריך להגיד להם גוד מורנינג לפני שהם אומרים לך? יש גבול לכל דבר. גמרא אומרת, ומגן שאומר לחבר, צריכים להקדים להגיד לשאול, מי אני מעניין את זה? אז הוא היה גם אדם צנוע. כבודי במקומו מונח. אדם צנוע, ענב. מאוד. ענב. מאוד, מאוד, מאוד. משהו על אמא? בבקשה? משהו על הדמות של אמא? אמא שלי הייתה בסוג אחר לגמרי. אמא שלי הייתה, היא אהבה מאוד, זה היה כאילו ההובי שלה, לקרוא. והיא קראה הרבה. ומתוך זה היא הייתה נתפסת כאילו אישה שמבינה, אישה מעולם. אני זוכר לא פעם ולא פעמיים. ‫אתה אוטודידקט? ‫-כן. לא פעם ולא פעמיים, ‫אני זוכר שהיו באים נשים, ‫אישה יושבת עם אמא, ‫היה לנו חדר, ‫וחדר קטן, כפי שקוראים לזה, ‫בחדר הקטן. ‫אישה שאני אף פעם לא ראיתי אותה, ‫יושבת עם אמא, מדברת, מדברת. ‫עכשיו אני רואה את הדמות ‫של האישה הזו. ‫אני מנתח את זה אחרי כל כך הרבה שנים. ‫זה אחת מיני עשרות. ‫פשוט להתייעץ עם אמא, מה עושים? ‫יש בעיות עם ילדים, בעיות עם... ‫אחת האישה הזו, ‫זה היה בעיה עם בעלה. ‫ושאמא הדריכה אותה, ‫והיא הייתה... ‫זה מה שאני אומר, ‫זה קשה לבוא בתור בן. ‫אבל זה נכון, אני לא אגיד את זה ‫על, על אחרים שקרובים אליי מאוד. ‫את האישה פקחית ונתפסת, ‫בעיר נתפסת שיש לך בעיה, ‫תיכנס לרבץ נסטר. ‫האחיות, האחות הגדולה, איך קראו לה? ‫אבל רגע, בקשר לאמא, ‫אבל היא הייתה, כפי שאני מבין עכשיו, ‫וזה נכון,
היא הייתה צעד אחת קדימה, בתור... אתה נולד. בתור... שחרגה מהמסגרת הצערה הזו. האחות הגדולה, תזכיר לנו את שמה? חיה. מה אתה זוכר ממנה? חיה, היא למדה בבית יעקב, בקרקוב. מבחינת אישיות שלה. היא הייתה מאוד לבבית. מאוד לבבית, הייתה לבבית לחבק אותי, לנשק אותי, כן. אוהבת. כן, כן, כן. זאת חיה. והאחות השנייה? פרל. פרל. פרל, היא הייתה מאוד קרובה אליי. היא הייתה כבר בתקופה שיצא עם בחורים, ושהיא מאוד קרובה. אז נחזור אליך. כן. אחרי השליחות הזו במחנות העקורים. כן. ב-47 אתה חוזר לארץ ישראל? כן. אוקיי. 47 אתה חוזר לארץ ישראל. רגע אחד. ‫אבל בינתיים התחתנתי. ‫-מתי? בחו"ל? ‫בחו"ל. ‫במהלך הזמן שהיית במחנות העקורים? ‫בבקשה? ‫בזמן שהיית במחנות. ‫-כן, כן. ‫כשאני הייתי בפראג, ‫אז מה זה חשוב לדעת ‫איך אני פגשתי? ‫לא, רק תאמר לנו את השם של אשתך. ‫-בורנשטיין. ‫השם הפרטי? ‫שרה. ‫-שרה בורנשטיין. ‫פגשת אותה ב... ‫אני פגש את אחי, האח שלה, ‫שהוא יהיה אחר כך המייסד של טמפו. ‫הכיר אותי במסעדה הקשרה שם, ‫הכיר אותי. ‫-בפראג? ‫-בפראג. ‫הוא זמזם איזה שיר בעברית, ‫אז אני שאלתי אותו אם הוא מארץ. ‫הוא אומר, לא. ‫אמרת, הוא שאל אותי, אמרתי, כן. ‫בכל אופן, התיידדנו. ‫-והכרת אותה, ‫היא הייתה גם ניצולת שואה. ‫-כן. ‫היא, הסיפור שלה. ‫-היא הייתה ניצולת שואה, ‫ואיפה התחתנתם? שם בפראג? ‫התחתנו בבאזל. ‫-בבאזל, בשוויץ. ‫-בשוויץ. ‫אוקיי. וחזרת לארץ מתי? ב-47? ‫אני חזרתי לארץ ב... ‫לא... ‫אחרי... ‫במלחמת ששת הימים. ‫לא, אבל אחרי שהיית בשליחות הזאת. ‫טוב, לא חזרתי. ‫-לא חזרת אחרי מחנות... ‫שהמלחמה פרצה, מלחמת השחרור, ‫פרצה, וזה היה הודעה בעיתון, ‫אז הלכתי לקונסוליה, ‫אז אני את מי אני מכיר, ‫ואני אמרתי, אני אזרח פלסטין, ‫ואני רוצה לחזור. ‫לחזור למגויסים. ‫-עד אז עוד היית בשליחות? ‫בשליחות, כמובן. ‫-מ-45 עד 48. ‫כן, אמרת, אני משתחרר מהשליחות, ‫ואני רוצה לחזור. ‫-כן. ‫מפני שיש צו גיוס. ‫-כן. ‫אז אמרו לי, אתה בשליחות, אתה פטור, ‫עד שאנחנו לא נקבל לידי אחרת, ‫נודיע לך, אז לקחו את הכתובת... ‫-אז בוא נקצר. ‫-אז לקחו את הכתובת שלי, ‫איפה שימצאו אותי, זה... ‫רצו אותי שם במלון וידרהוף. ‫זה לא חשוב לנו כרגע. ‫-כן. ‫אני רק רוצה להבין, ‫אחרי ב-48 אתה חוזר לארץ? ‫-לא, לא. ‫לאן? ‫-לא. ‫מה, נשאר בשוויץ? ‫לא, נשארנו גם בכל מיני מקומות. ‫בשוויץ אנחנו לא גרנו. ‫החתונה הייתה בשוויץ, ‫מפני שגיסתי עמדה ללדת. ‫-אוקיי, אבל איפה הייתם בשנים... ‫אז אני אומר לך, גרנו בפראג, ‫ובבלגיה בעיקר. ‫-איפה בבלגיה? ‫באנטוורפ. ‫באיזה שנים אנחנו מדברים? ‫שמרים... ‫-בשנות ה-50? ‫לפני ה-50, למה? ‫תשע. ‫-ב-49 גרתם? ‫-49, 50. ‫באנטוורפן? מה עשית שם? ‫באנטוורפן אני הייתי יחד עם גיסי בעסקים, ‫הם היו ביהלומים. ‫-הבנתי. ‫-כן. ‫ואחרי אנטוורפן? ‫-אחרי אנטוורפן... ב-67 אתם עולים לארץ. בעצם אתה חוזר לארץ. כן. אני רוצה להחזיר אותך לשנת 60. כן. בשנת 60 תפסו את מדינת ישראל, תפסה את אדולף אייכמן, והיה אחר כך משפט אייכמן. כן. אתה היית בדרום אפריקה באותם שנים. אני הייתי בדרום אפריקה, אבל במשך המשפט שהיה, אז אני הייתי בארץ. באמת? עקפת? לביקור, לביקור, כן. עקפת אחרי המשפט? אני הייתי בבית המשפט? בבית המשפט, בבית העם.
איזה רחוב זה? בצלל, בבית העם. בבית העם, בבית העם. בירושלים. אתה עקבת כן. אחרי המשפט? כן, רק יום אחד הייתי שם. מה זה עשה לך? היום. הייתה... אני הסתכלתי עליו, הוא יושב את הזכוכית. נכון. היה לי מקום לא כל כך נוח, אבל אני ניסיתי לקום ולהסתובב ולהסתכל. כפי שכל כל העובדות האלו ממש... זה לא להבין, לא יאומן. היה איזה רצון אצלך באופן אישי, היה איזה רצון לנקמה? היה? כן, לא נקמה, לא נקמה אישית. אחרי כל מה שאתה עשית להורים שלי, אז אני נותן לך בפרצוף, לא זה. בכללה, היה לי רצון, וזה לא חשוב מה, על מה שחושבים עליי, אם אני אומר את זה, היה ממש רצון אז, רצון אז, שום דבר, חס ושלום, לא לנגוע, לא לעשות לו ככה, רק לירוק לו בפנים. זה הכל. יריקה. לא יותר מזה. התנהל גם בארץ ויכוח מאוד נוקב בשאלה של השילומים, פיצויים. אתה זוכר את הוויכוח? כן, הייתה הפגנה עצומה. הייתי בארץ שם בזמן השילומים, נגד השילומים. הייתה לך עמדה? שבגין, בגין... נכון, בגין היה נגד השילומים. כן. הייתה לך עמדה בעניין? דעה? כן. כן, אני חושב ש... אני בעד, נקודה. למה? פשוט בתוך שתי סיבות. אני הסברתי את עצמי. אני יכולתי להגיד, להיות בן אדם יפה נפש ולהגיד, זה נגד. א', זה לביטחון ישראל. אנחנו היינו אז מדינת שקמה ממש. אפילו היום אנחנו זקוקים אמצעים בכדי לבסס את הביטחון של ישראל, שזה מעל לכל. כל הדברים הלא נעימים, הנלוזים האלו, הם פסולים, הם באים לנקודה זו. זה דבר אחד. ודבר שני, מי שמך להתנגד לצרות שהיה, נגיד ליעקב רובינשטיין בגטו? מי אני? קטונתי. להגיד שאסור לו לקבל כסף של לאומים? תן לו, אתה. אז ככה שאני בעד. כן. במהלך השנים הקמת משפחה. זה הנושא של השואה. המשפחה, זה? הנושא של השואה. כן. המשפחה שלך, מה שאתה עברת, ועברו, דיברתם על זה עם הילדים, או זה נושא שלא דובר? כמובן שמשפחה, ישנם שותפים, יש לי שותפה גם לתקופה, והציפור שלה הוא, נו, מאפיל, איך הוא מזה? He's a foreshadowing. כן. אז ככה ש... אבל כמובן שהם יודעים. הילדים שלי, הייתה תקופה שהם שאלו שאלות, אבל מרצוני הטוב, אני לא הייתי כל כך... למה? לא רצית לספר? היה קשה? לא רצית? איך אתה מסביר? הכל יחד. כאב מדי? מה אני יכולתי לספר להם? לאיזה מסקנה הם יגיעו? שהעולם הוא עולם רע, שיש שחיתות, רצחנים? מה? ואתה סיפרת שחזרת ללומז'ה ב-47. כן. במהלך השנים חזרת, נסעת... כמה פעמים הייתי. חזרת כמה פעמים? כן. אם הייתי עם מסוגל... עם המשפחה גם, עם הילדים? אם הייתי, כן. אם הייתי מסוגל, הייתי נוסע מחר גם, כן. כן? כן. חשוב לך? כן, חשוב לי מאוד. והראית על הילדים? הייתי, כן, דיברתי עם הילדים. ממי הייתי? כן. איך זה היה לנסוע עם הילדים? ואת יודעת, מי שהיה המדריך שלנו, שי פירון. כן, הרב שי פירון. כן, הרב. כן. איך זה היה לחזור עם הצאצאים שלך לשם? זה היה מאוד מרגש. יש לי קבר של דודה, שהמציבה קיימת. בלומז'ה? קיימת, ממש. אחת מהמציבות היחידות שנשארו בבית הקברות. כן.
הזיכרון של המשפחה שנספתה, של ההורים, האחיות, זה משהו שכל הזמן ליווה אותך, מלווה אותך, או רק באירועים מסוימים? זה משהו שאתה חולם עליו בלילות? לעתים קרובות, כן. חולם על זה? כן, אנשים שינים, זה לא דווקא לפי החשיבות. רק ככה זה בערה, רק לא מזמן חלמתי על משפחה מסוימת שאנחנו היינו יחד. שנספו? כן, התווכחנו וזה... וחוזר לך בחלומות? כן, לא לעתים קרובות, אבל זה קורה. גם הילדות שלך? כן, כן, בהחלט, בהחלט, בהחלט. איך מתמודדים עם הזיכרונות האלה? הרגע. יש געגועים? זה מה שאני אומר. זה לא געגועים, זה... שזה חלק מהחיים שלי, גם כי זה הלך. כן. משהו מזה לקחו. כן. אני רוצה, מאיר, לשאול אותך שאלה מכיוון אחר. אתה באת ממשפחה דתית, משפחה של רבנים, ראשי ישיבה וכולי. אתה עדיין אדם דתי. אני רוצה לשאול אותך מהכיוון של אמונה. לא כל כך מכיוון של דת. יש אנשים שעברו את המלחמה, את השואה, והאמונה בלב התערערה לחלוטין. ויש אנשים שעברו, והאמונה התחזקה. וזה... זה השפיע באיזשהו אופן עליך, הנושא הזה, המלחמה? מימי הייתה עד היום ונתתי לה מכתב. ‫אם ראית אותי, היא שאלה אותי, ‫הבן שלה, הוא נוסע לפולניה. ‫אז בין השאר, שאני כותב לו מה שאני כותב, ‫על מה שקרה בפולניה, ‫מה שהוא יראה במחנה השמדה וכו' וכו'. ‫הוא נוסע במסגרת בית ספר? ‫כן, בבית ספר. ‫אז אני אומר לו... ‫זה הנכד שלך. ‫-זה הנכד שלי. ‫אז אני אומר, ככה זה הנוער והנוער, ‫באים שם, נותנים לי מכתב ‫מהאבא, מהאימא, מהסבא. ‫זה היה עם הגדולים האלו, ‫עשיתי את זה כבר. ‫אז בין השאר אני אומר לו, ‫על כל הצבאות האלו, ‫בקשר לאמונה, ‫איפה הוא היה ומה הוא עשה, ‫אז אני מקבל עידוד וחיזוק ‫לקיים ולא לטרוניות, ‫בזה שבד בבד, כאילו התשלום, ‫הקומפנסציה, ‫באה בתוך ייסוד של הקמת מדינת ישראל. ‫בלי זה, הדת היה מאוד מאוד, ‫בתוך שתי סיבות, א', איך הוא ירשה את הדבר כזה, ‫ושנית, לא קיים דבר כזה. ‫אבל באה מציאות הגדולה הזו ‫בהיסטוריה שלנו, ‫שאנחנו זכינו לראות בהקמתה. ‫ובזה אתה רואה את הנחמה? ‫וזה כאילו המשך מהאסון הגדול הזה. ‫מהשבר. ‫-כן. ומי אני ומה אני להגיד ‫אם התשלום הוא במלואו, ‫או זה לא מגיע לנו, ‫או מגיע לנו עוד הרבה הרבה יותר מזה. ‫זה כבר סיפור אחר. ‫ואם שאלתי על אמונה, כן. ‫אז אני רוצה לשאול על אמון בבני אדם. ‫לא, אני אומר, זה קשר עם אמונה. ‫כן, אבל אני שואלת עכשיו ‫על המילה אמון. ‫דיברתי על אמונה, ‫עכשיו אני רוצה לשאול ‫על אמון בבני אדם. ‫האמון בבני אדם, אני חשבתי ‫שאת שואלת אותי אמון באמונה, ‫אם קיים דבר כזה, ‫לא קיים דבר כזה. ‫דיברנו על האמונה. ‫-כן, כן, כן. ‫האם המלחמה ערערה ‫את האמון שלך בבני אדם? ‫לא. ‫לא, לא, בהחלט לא. ‫והאם היית... ‫אני אגיד לה בהחלט לא, ‫מפני שישנם הרבה הרבה מקרים. שדווקא אנשים העמידו אותם, את עצמם בסכנה בכדי לעזור לזולת. זה דבר אינדיבידואלי. אי אפשר להגיד, כמו שהיטלר, יימח שמו,
להגיד, תשמע, סוג זה של אנשים הם עכברים, וסוג זה של אנשים, אני לא מדבר... אז מה עושה? אני מדבר בכלל לא. אתה דיבר... היצור הזה שקוראים לזה בן אדם, אנוש, איך אתה מתייחס אליו אחרי הכל מה שקרה, אז אני מתייחס, היה חלק מהאנושות שהם היו פושעים, ולא הייתי רוצה להיות חלק מהגזע הזה, זאת אומרת, של החוג הזה, אבל בכלל לא, בהחלט לא, מפני שאנחנו יודעים גם כן על מקרים, אפילו מקרים באורגנייז, שעוזרים ליהודים להתארגן ולהתקיים בכבוד. וכמובן על חסידי אומות עולם, אנשים ש... כן, על זה. חסידי אומות עולם זה אינדיבידואל שעשה מעשה חריג בטוב. אז מה עושה את ההבדל הזה, אתה חושב, בין בן אדם אחד שיכול להרוג, לשנוא, להסגיר יהודי, לבין בן אדם שיסכן את החיים שלו אפילו להציל? מה עושה את ההבדל הזה בין האיש טוב ורע? מאיפה? זה יכול להיות פולני שיסגיר יהודי ופוליני שיציל יהודי. מה עושה את ההבדל הזה? זה עניין של אופי, חינוך? מה עושה את ההבדל? סביבה. הסביבה? בהחלט. אבל שניהם גדלו באותו רחוב. בהחלט. באותו, ישנם כאלו שלא מתרשמים מהסביבה. איך אנחנו אומרים? משפעים. אנחנו היהודים בארץ הזה, נגיד, לא בסדר. אז מה אומרים? צריכים להחליף את העם. זה לא רק דבר ציני. דברים כאלו צריכים להחליף את האנשים האלו. אבל אדם בתור אדם, בתור ייצור אנוש, אני מאמין בו. אחרת אנחנו לא מסוגלים להתקיים. טוב, אז אולי לסיום, אלא אם יש עוד משהו שלא סיפרת מהזיכרונות שלך. לא חושב, אני חושב שדיברנו על הכל. אוקיי, אז אולי לסיום, אולי תרצה לומר משהו לדור הבא, באמת, לילדים, לנכדים, לנינים, על סמך הניסיון שלך, מה היית רוצה לומר להם? בדיוק במה שדיברנו עכשיו. אל תשנו אנשים, תאשימו אנשים ויגיד שהבן אדם הוא רע מן הוא רע, לקחת את זה בצורה מילולית. אמיתית זה לא נכון, לא נכון להשתדל להיות בחברה טובה, זה כן. ושאנחנו נהיה איפה שנהיה, שנהיה גאים בהם. ולא חשוב אם בעולם הזה או בעולם הבא. אז מאיר, תודה רבה. תודה רבה לך, תמי. אני רוצה להודות לך... ואני מצטער מאוד רגע, ש... רגע, אני רוצה להודות לך בשמי ובשם יד ושם. ואני רוצה לאחל לך הרבה בריאות. תודה. ואריכות ימים תודה. לך ולרעייתך. תודה. ושיהיה נחת מהמשפחה, ילדים, הנכדים, הנינים. תודה, תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה לך על המאמץ שהייתה לך סבלנות לשמוע את כל הדברים האלו, מה שבעיניי אולי זה חשובים, אבל... בכל אופן, אני מודה לך מאוד מאוד. אנחנו לא סיימנו. כן.